ערב טוב לכולם, החגים הסתיימו, הפגרה הסתיימה, חזרנו להרצאות ולמציאות חדשה, חדשה ישנה, או שבעצם כן חדשה, כי מה שהולך לקרות בימים הקרובים או בשבועות הקרובים זה בכל זאת מציאות שתהיה חדשה לנו לצערי הרב. יש שני דברים שהם בוערים על סדר היום, שקיבלתי אלפי אימיילים בשבוע האחרון, רק על שני הנושאים האלה. אחד, כמו שידוע לכם, זה המלחמה בארץ, הטרור, הדקירות, התקפות כל שעה, והמצב מחמיר בקצב רצחני. זה כמובן כולם רוצים לדעת לאן פנינו מועדות, מה כתוב, מה יהיה, מה צפוי וכולי. והדבר השני, בכל המועד של סוכות, בחור בן 15 בישראל, חילוני, נפטר בגיל 15, היה לו חום, כאב ראש, רעד בכל הגוף, ונפטר. איבד נשימה, איבד דופק. כמה זמן מותר לאדם להיפטר כדי שיוכל לחזור לחיים ללא דפקט במוח? כלומר, שהמוח שלו יחזור לתפקוד חלקי או מלא, מקסימום 6 דקות. לפי עולם המדע, לפי חוקי הטבע, הרפואה, אם אדם מת מעל 6 דקות, ללא חמצן, ללא דופק, ללא נשימה, ללא כל הדברים האלו, ממילא כשהוא חוזר לחיים, אז הוא אמור להיות פגוע מוח לשארית חייו. או משותק, או בקומה, וכו'. טוב, הבחורצ'יק הזה היה ללא חיים בערך רבע שעה. בערך רבע שעה, וחזר לחיים נורמליים לחלוטין. ברוך השם, לא פגוע, לא שום דבר, לא שיתוק, לא כלום. זה נס ראשון. מהרגע שהוא חזר לחיים, קרה דבר שכרגע הוא הופך את כל הארץ, ממש מהפכה בארץ ממה שקרה, מהמקרה שלו. והוא סיפר שהיה לו מוות קליני, והוא עלה לשמיים, נשמתו עלתה לשמיים, לבית דין של מעלה, יראו לו את גן עדן העליון, גן עדן תחתון, יראו לו מה הולך בגיהנום, יראו לו את משיח, יראו לו מה הולך להיות בשנה הקרובה בעולם ובארץ בפרט. יראו לו את הגאולה, יראו לו את יום הדין הגדול והנורא, שממש עומד בפתח. במילא תשאלו, רגע, כל אדם יכול לטעון מה שרוצה, היה לו מוות קליני, מנצל את הסיפור, מרביץ כל מיני עלילות וסיפורים וצ'יזבטים, מחפש תשומת לב. בדרך כלל, ברוב המקרים, זה מה שקורה. אנשים יהודים, לא יהודים, גויים וכולי, קמים, מתחילים להמציא כל מיני סיפורים, כל אחד ממציא שקרים, לא כל אחד, אבל הרבה ממציאים שקרים, ואי אפשר לסמוך על מה שהם אומרים. כמו שהיה לי איזה גוי אחד נוצרי, שאמר לי, אני מתתי וראיתי את ג'י-סי. מי זה ג'י-סי? יושקלה. יודעים מי זה יושקלה? יוד שין וב, עם מרכאות באמצע. ואמרתי לו, איך אתה יודע שזה היה הוא? אז הוא אמר לי, מה זה? הוא דיבר איתי. אז אמרתי לו, תתאר לי איך הוא נראה. אז את מי הוא תיאר לי? את הפסל ההוא בברזיל, שעומד ככה עם הידיים, עם הזקן שלו והשערות הארוכות וכו'. אז אני אמרתי לו, אתה יודע שלפי הדת שלכם, אף אחד מעולם לא ראה את פניו, כי הרי הדת שלכם התחילה בין 75 ל-300 שנה אחרי שהוא מת. זאת אומרת, במקרה הכי טוב עברו 5-6 דורות. אף אחד לא ראה את פניו, לא היה מצלמות אז. לא היה אינטרנט, אפשר לשים את השם שלו בגוגל ויושקלה יוצא עם 1,000 תמונות. לא היה את זה. אז הדמות הזאת זה איזה אחד פסיכופת המציא, וכל העולם הלך והלכו אחרי האבל ויהבלו. אז אמרתי לו, אתה יודע שמזה שאתה אמרת שזה הוא, סימן שאתה משקר. כי הרי אף אחד לא יודע איך הוא נראה. גם אם באמת היה בא אליו, הוא היה צריך לתאר אותו אחרת. למה? איזה יהודי היה הולך עם שער ארוך ככה, כמו איזה רוק אנד רול סטאר. טוב שלא אמר שהיה לו גם גיטרה חשמלית.
בזמן חזל אדם היה הולך עם שערות של היפי, היו מקפידים לגלח קצוץ קצוץ את הראש, רק זקנים היה לכולם. איזה אדם, הרי כתוב בזוהר דברים נוראים על אדם שיש לו בלוריות וזה, שזה הורס לו את המזל בחיים. אף אדם יראה שמיים היום בעולם החרדי, ראיתם אדם עם שערות? ככה היפי? אין כזה דבר. אדם נורמלי שהוא בן תורה, אתה ראית אותו עם שער ארוך? אין כזה דבר. אלא מה המציאות היא? המציאות היא שאנשים מתעוררים מהדמיונות שלהם וממציאים שקרים. אלא מה? במקרה שלנו, בנידון דידן של הבחורצ'יק הזה, יש כמה סימנים שמראים שהוא דובר אמת, ואני אגיד לכם למה. קודם כל, זה לא ילד שהיה בישיבות. הוא לא גדל בישיבות חרדיות, הוא ילד חילוני. כולם מעידים, כל מי שמכיר אותו, שהוא חילוני. במקרה שהוא דיבר, הביא אותו הרב רמי לוי, שהוא פעיל של קירוב בסביבות 25 שנים, והוא לשעבר קצין בצהל, הוא היה במלחמת לבנון, קיבוצניק לשעבר, בשומר הצעיר, אדם שלא דבק בו מעולם רבב, לא עלילות, לא סיפורים, לא האשימו אותו בשום דבר, אף פעם לא דבק בו משהו שלילי, ברוך השם. שזה גם כן נדיר בעולם שלנו היום, שאדם יהיה לו רקורד של 20 ומשהו שנים ולא דבק בו איזה סיפור, אז ברוך השם יש לו רקורד נקי, זה א'. דבר שני, לקחת ילד חילוני בן 15 וללמד אותו חומר שלוקח חודשים רבים ללמוד, ולהעמיד אותו מול מצלמה בשידור ישיר, לא באולפן שאפשר לערוך, בשידור ישיר, ולקחת כזה סיכון, זה אדם חכם לא עושה. אם הוא יודע שהוא מרמה ומשקר והכנת אותו להגיד שקרים, אדם לא יעשה כזה דבר, הוא יעדיף לעשות את זה באיזה חדר, לצלם שעות, ואז לערוך את זה לפי מה שהוא רוצה. כן, אם יש לו מגמה שקרית, מניפולציה וכו', אז אדם לא ייקח סיכון להעמיד בן אדם, במיוחד ילד בן 15 מול המצלמות והזרקורים, ועוד שקהל מתקיל אותו עם שאלות, עם קהל פתוח ששאלו אותו שאלות לא קלות, והילד ענה מסיח לפי תומור, בכלל הוא בעצמו לא הבין אפילו מה הוא היה עונה. הוא היה עונה, זה נקרא בהלכה מסיח לפי תומו, בתמימות. כל מה שיראו לו וראה הוא מספר. להגיד שהכינו את הילד הזה בתוך תקופה קצרה, להגיד את כל מאמרי חז"ל ואת כל דברי הנביאים, הוא תיאר שם דברים ברורים שמופיעים בנביא זכריה, בנביא יחזקאל, בנביא ישעיה, בנביא יואל, עמוס וכולי, מיכה, כל הנביאים שדיברו בעניינים של גוג ומגוג וימות משיח והמלחמה הסופית ומה שיהיה בעולם וכולי, להגיד שהילד הזה פתאום נהפך לרב שנותן דרשות על אחרית הימים, לא מסתבר, זה דבר אחד. דבר שני, בכל זאת יש קצת כמה עניינים פה שצריכים לקחת אותם בערבון מוגבל, תכף אני אסביר. לא חלילה שמישהו שיקר או שאמר דברים שאינם אמת שם, אלא צריכים פה להבין איך הדברים האלה עובדים. יש כלל ביהדות שהקדוש ברוך הוא מעולם לא גילה את הקץ לעם ישראל, וקל וחומר לעולם. יעקב אבינו כתוב עליו שהוא בא לגלות את הקץ, הקדוש ברוך הוא התערב לו במחשבה, בלבל אותו, קץ זה סוף, הקדוש ברוך הוא בלבל אותו במחשבה ונעלם ממנו מה שהוא עמד, הוא עמד לתאר את סוף העולם, איך זה יהיה ומתי זה יהיה, והקדוש ברוך הוא לקח ממנו את זה. למה? כי אם העולם ידע בדיוק ביום שיבוא משיח, כל הבחירה בעולם תתבטל. והעולם הזה כל כולו מושתת על העניין הזה של בחירה חופשית, שאדם יכול לבחור בין טוב לרע. אם אדם ידע תאריך מתי יבוא המשיח, מדויק, ללא שום ספק, שום דילמה, שום הסתפקות וכו', ממילא כבר תיעלם הבחירה, כולם ידעו מתי צריכים לחזור בתשובה, חודש לפני, כולם יחלקו את הכסף שלהם בחודש האחרון, כולם ייכנסו לישיבות, כולם יעשו מה שבא להם עד חודש לפני, חודש לפני ייתנו את כל הכסף לצדקה, ישמרו שבת, יתלבשו צנוע, יכשירו את המטבח, כל היום יקראו תהילים, כל היום ילמדו גמרא, יגדלו זקנים, יתלבשו עם גלביות, כמו בימי קדם, כל אחד יהפך למינימום הבבא סאלי. כן? אז ממילא, אז בשביל מה צריך את העולם? אז ממילא, המשחק מחור. אי אפשר שנדע בדיוק את הקץ. לכן שבא היה הבחור הזה, שני דברים בנאום שלו הם משמעותיים. דבר ראשון, כל מה שהוא תיאר על גן עדן עליון, גן עדן תחתון, מה הולך בגיהנום, אנשים צורכים שם,
אין רחמים שם בגיהנום, זה דברים שכתובים שחור על גבי לבן, גם בנביאים, גם בזוהר, גם בארי הקדוש, גם בדברי חז"ל, אין על זה עוררין. הדברים האלה נכתבו אלפי פעמים ביהדות, הוא לא חידש אפילו פרט אחד שלא ידענו אותו. לפחות מי שלומד תורה לאורך זמן, זה א'. דבר שני, הוא נקב בכמה תאריכים. קודם כל החידוש שלו הוא שגוג זה אובמה. הוא אומר שאובמה יצטרף עם שאר עמי העולם לעלות על ישראל בחודשים הקרובים למלחמה כדי לגזול מאיתנו בכוח את ירושלים. האמת, אם הייתם אומרים את זה לפני כמה שנים, זה היה נשמע מופרך לחלוטין. אבל היום שכבר רואים את ההתנהגות של אובמה כלפי ישראל, ורואים את ההסכם שלו עם איראן, ואיך בעט בנו ברגע, ואיך התהפכו כל היוצרות, ושרואים עכשיו מה שהולך ביחסי ישראל ואמריקה, וישראל ואירופה, ומה שקורה היום בעולם וכו', כבר זה לא כל כך מופרך. עדיין קצת קשה להקל שהדברים הם כה קרובים. בכל אופן אני צריך קצת לפרט פה, שנדע מה הולך פה. דבר ראשון, ידוע לנו שהגוג, מי שנקרא גוג, בין בזה אובמה, בין בזה מישהו אחר, הוא באמת מפלתו תהיה בארץ ישראל, ימות בארץ ישראל וגם יקבר בארץ ישראל. אז ממילא את הפרט הזה שהוא תיאר בעניין הזה שהגוג, מי שנקרא במלחמת גוג ומגוג, מי שיקרא גוג, הוא באמת ימות בארץ ויקבר בארץ, זה כתוב מפורש. השאלה מי זה יהיה, זה אנחנו לא יודעים. לפי דבריו, יראו לו שזה אובמה. דבר שני, שיראו לו שבעצם מלחמת גוג ומגוג היא כבר התחילה 3 ימים לפני ראש השנה. זה חשוב מאוד הפרט הזה, למה? כי כתוב בגמרא שמשיח, רוב הסיכויים יהיו שמשיח יבוא בסוף שנת שביעית, דהיינו שנת שמיטה, כל 7 שנים יש שנת שמיטה, שבדרך כלל מי שעקב אחרי הלוח רואה שכל 7 שנים שיש שמיטה יש פורענויות בעולם, קורים דברים רציניים מאוד בעולם, אם זה בורסות מתמוטטות או מלחמות וכו'. אז בגמרא כבר חז"ל גילו לנו שיש בידם אינפורמציה שעברה מדורי דורות, שהמשיח סבירות גבוהה מאוד, לא חובה, זה לא חייב להיות ככה, אבל סבירות גבוהה מאוד שהוא יבוא בסוף שביעית. בשישית קולות, יהיה רחשים בעולם, כל העולם רועש וגועש, בסוף שנת שביעית, בום, המשיח יפרוץ לעולם ותתחיל מלחמת גוג ומגוג וכו'. מתי מלחמת גוג ומגוג אמורה באמת להתחיל באופן רשמי? בסוכות. זו הסיבה שקוראים על גוג ומגוג בשבת של חול המועד סוכות, גם בנבואות של חג ראשון של סוכות ובנבואות של חג שני של סוכות, מדברים על בית המקדש, שלמה המלך, קורבנות, 22 אלף פרים וכבשים, 36 אלף וכולי, שם עושים את החשבון, עשיתי פעם חשבון, זה בערך 150 מיליון דולר. הפרות, פרה עולה בסביבות 5,000 דולר. 22 אלף כפול 5,000 דולר, 110 מיליון. ועוד 36 אלף כבשים, לפי החשבון שם, שכבש נגיד עולה, לא סליחה, 300 דולר עולה כבש בערך פה, עשיתי את החשבון, מספר הכבשים שמתוארים שם, כפול 300 דולר, יצא 36 מיליון. 146 מיליון דולר קורבנות, שלמה המלך הקריב. אם היום היה את זה, בית המקדש השלישי, היו קמים כל האלה שהם בעד החיות, כל הפעילי זכויות החיות, לא היו נותנים לעלות לירושלים בכלל, היו שוכבים על, על הכבישים, מתפרעים, צועקים, זורקים חזיזים, מי היה נותן להקריב כל כך הרבה פרות וכבשים בדור שלנו? זה עוד נקודה. טוב, נחזור לעניין. אז בגוג ומגוג קוראים את זה בשבת של חול המועד של סוכות, כי קבלה בידינו שהמלחמה הזאת תפרוץ בעולם בתקופת סוכות. הוא טען שבעצם באופן רשמי הזרעים של המלחמה הזאת כבר נזרעו והתחילו 3 ימים לפני ראש השנה. עכשיו הוא, כמו שאמרתי לכם, זה לא איזה רב מקובל שיודע נביאים וקבלה ויודע גמרות. זה ילד חילוני ששמו לו כיפה יומיים לפני וציצית, הוא רק הגיע לבית כנסת פעם ראשונה או לא יודע, אולי פעם שנייה בחייו בכלל, כן? כמו שהוא בעצמו אמר שם בדרשה.
רק דבר אחד הוא אמר, שזה מתאים מאוד למה שכתוב, שהמלחמה בעצם התחילה שלושה ימים לפני ראש השנה, משמע סוף השנה הקודמת, שזה שנת שמיטה. אם היה אומר זה יתחיל עכשיו או יתחיל עוד חודש, כבר פחות משכנע. למה? כי בחזל כתוב שדווקא בסוף שנת שמיטה, שלושה ימים לפני ראש השנה, זה בדיוק סוף השנה, כמו שכתוב בגמרא. אז הוא כיוון מאוד לדברי חזל בגמרא, בתלמוד. דרך אגב, איפה זה כתוב בגמרא? דווקא במסכת סוכה. מסכת סוכה, מה זה שייך בכלל לסוכה? אלא כיוון שקבלה בידם הייתה שגוג ומגוג תתחיל בתקופת סוכות, הכניסו את זה במסכת סוכה. טוב, נחזור לעניין, אז ממילא זה פרט שהוא חשוב מאוד מה שהוא אמר. דבר נוסף הוא אמר, שיהיו המון המון הרוגים בארץ, המון. אני כבר צועק על זה 10 אם לא 15 שנה, וקמו לי כל מיני מתנגדים, כל מיני יפי נפש, חלקם קוראים לעצמם חרדים, שכל הזמן, כל פעם שהייתי עושה סרט חדש כדי להראות מה הולך להיות בתקופת המשיח וגוג ומגוג, הם היו באים לקרר את הציבור, לא רק למנוע מהם לחזור בתשובה, אלא להכניס אותם לאופוריה, אתם בסדר, אין לכם מה לדאוג, אף יהודי לא ייפגע, הרב שלנו הבטיח, כל מיני סיפורי סבתא ואליבאבא, מבטיחים לאנשים שלפי התורה אינם שומרים אף מצווה, אין להם לא אמונה, לא כבוד להשם, לא הכרת הטוב, חיים חיים של כפירה, פריקת עול, חוסר דרך ארץ, לא תורה, לא יראת שמיים, לא כלום. אין בהם שום דבר יהודי באנשים האלה. חוץ מזה שאימא שלהם נחשבת בתעודת הזהות יהודיה, אין להם שום קשר להשם ולעמו. כלום. להפך, חלקם שונאי דת, שונאי רבנים, שונאי תורה, שונאי בתי כנסת, שונאי ישיבות, שונאי דתיים, לצערי הרב. ולא רק זה, יש גם ליצנים שבכלל נהיו נוצרים, מטיפים לאמונה ביושקה. הדת המטופשת שלהם, לא חסרים כאלה. זה לא רק השני ליצנים האלה שעשינו עליהם פה שיעור לפני שבועיים, על השטויות שהם מפיצים. יש כאלה לא מעט. ויש גם הרבה בתוכנו שהם חושבים שהם יהודים, הם בכלל לא יהודים. בכלל סלט ירקות מכל המינים ומכל הצבעים בארץ. ובנביאים כתוב שהקדוש ברוך הוא ינקה את העולם ויסנן את העולם וכל הרשעים, בנביא זכריה כתוב שני שליש מהעולם ייקחת ברגע והשליש השלישי שישאר ייקח תקופה שהקדוש ברוך הוא יסנן אותם בתהליך יותר איטי, וכל מה שכתוב שיהיה חושך ופתאום לא יראו אור והקדוש ברוך הוא נפרע מכל הרשעים, ומה שכתוב בזוהר, הם באו וביטלו את הכל. למה? טענו בשם הרב שלהם, שגם זה שקר, אף פעם הוא לא אמר כזה דבר. אני כבר דיברתי עם כמה מהם מומחים ואמרו שזה לא נכון, הוא אמר דברים אחרים, הוא כן דיבר מוסר, והוא אמר צריך להיזהר מגיהנום וכו'. הדברים הם לא פשוטים כמו שאותם אלה טענו, באו לקרר טעם בשקרים, ועכשיו לצערי הרב, הלוואי שהם היו צודקים, הייתי מאוד מאוד שמח לראות שאני טעיתי והם צדקו, שאף יהודי לא ייפגע. אבל מה שכתוב בנבואות זה מה שאני אמרתי. אני קראתי זה משם, אני לא המצאתי ולא למדתי את זה מעצמי, כן? שהקדוש ברוך הוא יסנן את העולם, מתחיל בארץ ישראל. והבחורצ'יק הזה, הילד הזה אמר שהולכים להיות המון הרוגים. ושאלו אותו מה יהיה עם היהודים שגרים בחוץ לארץ? מה יהיה איתם? והוא ענה מפורש, זה לא משנה איפה היהודי גר, כמו שאני צועק שנים. זרעו פה פאניקה בעולם, חייבים לעלות לארץ, חייבים לעלות לארץ, לא חייבים לעלות לארץ. מי שיש לו כאן תורה ויראת שמיים וקהילה, והילדים שלו בישיבות טובות ומתחזק, ויש לו רוחניות והכל בסדר, ואשתו מרוצה פה, והילדים שלו יש להם חברה, והכל במשפחה הזאת היא על פי תורה ומצוות, מה פתאום שיסכן את כל זה וילך לזה הרפתקה שיכולה להיגמר באסון רוחני? שהילדים שלו לא יתקבלו לבתי ספר וישארו ברחובות וילכו לפאבליק סקול, לבית ספר חילוני, והמשפחה הזאת תלך לעזאזל. מי יכול לקחת כזה סיכון? שטויות. כל אלה שצעקו בחוסר אחריות, חייבים לעלות, חייבים לעלות, לעולם לא היה להם מקור. שיבואו אליי, אני מכחיש אותם, כי כתוב שהמשיח יקבץ את נתחי ישראל. לא שנתחי ישראל יתקבצו לארץ לפני שמשיח יבוא, זה לא מה שכתוב. כתוב מפורש שהמשיח יקבץ את נדחי ישראל, את היהודים שנידחים בכל כדור הארץ, הוא יקבץ אותם לארץ. אז ממילא אם אתה צדיק, מה זה משנה איפה אתה חי?
אם אתה צדיק באמריקה, או בצרפת, או באפריקה, לא יודע איפה אתה גר, זה מה שהילד אמר. אמר, זה לא משנה איפה אתה גר, זה משנה אם אתה צדיק או רשע. אם אתה צדיק, תיגאל, ואם אתה רשע, לא תיגאל. אמר את זה מפורש. והרב רמי לוי חזר עליו, שאל אותו שוב, מי שמכם ראה את זה. אני שמתי את הסרטון הזה אצלי בדף פייסבוק, כמדומני, אנחנו היינו הראשונים. יש לי צוות מעולה, ברוך השם, אני מברך כל יום תודה, ברכת הגומל להשם, ששלח לי כאלה בחורים, נאמנים, מסורים, לשם שמיים, חרוצים, אמביציונרים, כל מהווייהם להחזיר יהודים בתשובה. לא כסף, לא כבוד, בצינה הם עובדים, לא עומדים על הבמה, לחייך למצלמות, לא מחפשים כל רגע שיגידו להם תודה, שום דבר. עובדים יום ולילה, שעות, אין שעות אצלנו, אנחנו עובדים מסביב לשעון, אין אצלנו שעות. אמצע הלילה, אני מדבר איתם בשעות שאצלהם שלוש וארבע ובוקר ולילה, וגם אצלנו, כל הזמן, כי השעות לא מתאימות מכאן לשם. הם עובדים במסירות נפש, והם העלו את זה מיד איך שזה יצא. תוך יום יומיים, זה הגיע ל-860 אלף איש בארץ, רק אצלי, בדף של הפייסבוק שלי בעברית. כמה ראו את זה ביומיים האלה, מתוך אלה שקיבלו את זה, הספיקו לראות את זה, ביום יומיים הראשונים, ראו את זה 270 אלף ישראלים. שמעתם? ביום אחד, בדף של הפייסבוק, 270 אלף. כמובן אני לא אספר לכם סיפורים, כי החבר'ה שלי הם רואים את המספרים, ואני לא אבוא ויספר סיפורים שהם יראו שאני חס וחלילה משקר, כן? כי הרי הם יודעים את המספרים, אני לא אעשה מעצמי צחוק. אני לא היחיד שרואה את המספרים, כולם שם רואים, יש לי צוות שלם. אני אומר לכם את זה מול המצלמה. זה היה, הפוסט הזה, זה היה הפוסט הכי חזק שהיה בתולדות הפייסבוק, מאז שהמציאו את זה בארץ. עד אז אנחנו פעם שמנו פוסט נגד המחבלת זועבי, מחשימה וזכרה, שהיא יושבת בתוך הכנסת וגומרת את עם ישראל מבפנים, בגלל שיש לנו מנהיגים שחלקם ליצנים, נאיבים, שעוד עדיין נמצאים בתרדמת. הם עדיין לא מבינים מה האויב, איפה יושב לנו גייס חמישי בתוך הממשלה, ומבפנים מרגלים ומוסרים אינפורמציה לאויבים, והם גם לא מחביאים את זה. רק לפני כמה זמן עמד הטיבי הזה, המחבל השני, ולקח תמונה של רב מאיר כהנה, וקרא אותו בכנסת לעיני כל היהודים שיושבים שם. איפה נשמע כזה דבר? תאר לך שהיה יהודי בפרלמנט של מדינת ערב, ולוקח תמונה של אחד מהמוסלמים מהמסגד, ועומד להם בפנים וקורא להם את זה בפנים, מה היה קורה לכל היהודים באותה מדינה? תארו לכם שזה היה קורה בסוריה, תארו לכם שזה היה קורה באיראן היום, או בעיראק, או בלבנון, או בכל מדינה אחרת, בתוך יומיים לא היה יהודי אחד נשאר חי. ואצלנו עוברים על זה לסדר היום כאילו לא קרה כלום, צועקים לו תתבייש לך. תתבייש לך? מה תתבייש לך? מיד היו צריכים לעשור אותו ולהכניס אותו למאסר עולם שלא יראה אור יום. מחבל יושב בתוך הממשלה, אבל הממשלה בחרה בדמוקרטיה העלובה. אתם יודעים, אלה שכתבו את הדמוקרטיה, מעולם לא הייתה כוונתם שעמיות הוא אויב, ויהיה לו זכויות לשבת בממשלה ולהחליט מה יהיה. זה לא חוקי הדמוקרטיה. דמוקרטיה אומר, יש רוב, יש מיעוט, הרוב צריך להתחשב במיעוט. אף על פי שהרוב הוא קובע, המיעוט יש לו זכויות לפי חלקו בחברה. בתנאי שהמיעוט הזה אינו אויב. אבל אם המיעוט הזה הוא אויב, שאומר לך כל יום בפנים, אין לנו סבלנות ליום שנשחט את כולכם פה, מי נותן לו לשבת בממשלת ישראל? אני לא מבין. את הרב כהנה, שאף פעם לא צעק להרוג ערבים. הוא רק אמר לשלם להם על האדמות שלהם, שילכו למדינות ערב מאיפה שהם באו. כי מעולם לא היה כזה עם פלסטיני. זה כל מה שהוא אמר. תסתכלו בכל הדרשות שלו. אמר, תשלם להם, לא אמר, תגנוב להם את הבתים כמו שגנבו ליהודים בעיראק ובכל מדינות ערב, בלוב, גנבו ליהודים את הבתים, זרקו אותם משם בלי שום זכויות. זה לא מה שהוא אמר לעשות. גם הוא וגם גנדי זאבי וכל האחרים שדיברו על טרנספר, אמרו, בוא נשלם לך מוחמד, תחזור מאיפה שבאת. אתה אל מסרי, תחזור למצרים. אתה באת מסעודיה, תחזור לשם. אתה באת מעיראק, תחזור לעיראק. הרי כל הערבים הפלסטינאים האלה, הם באו ממדינות ערב. מעולם לא היה אומה פלסטינאית. לא היה להם דגל,
לא היה להם שם צבא, לא היה להם ממשלה, אף פעם לא בנו שם בתים, לא היה להם עיריות, כלום. מעולם. זה לא שהיה ונחרב. מעולם לא היה. סתם אוסף של ערבים שחיו שם מכל מיני מדינות. פתאום קמו לעצמם, עשו דגל וכולי, הכל שקר הכי גדול שיש. אז מה קורה? שימו לב מה קורה פה. אז באמת, מתוך הממשלה שלנו יושבים המחבלים האלה, ואף אחד לא פוצה פה. אלה שהמציאו את הדמוקרטיה, אתם חושבים שעלה בדעתם אי פעם שהחוקים האלה יעזרו למחבלים, לנאצים שיושבים בממשלה וצועקים כל יום מתי נכחיד אתכם? מי חלם על כזו שטות? תארו לכם שפה בארצות הברית שהלבנים הם הרוב, השחורים הם המיעוט, שעכשיו יעמדו שחורים בקונגרס ויתחילו מהיום והלאה לצעוק, אין לנו סבלנות ליום שנשחט כאן את כל הלבנים. ומטיפים לאלימות, והולכים למקומות לעשות פרובוקציות באמריקה, שזה מדינה דמוקרטית. כמה זמן הדבר הזה היה נמשך? לא היו נותנים לזה יומיים להימשך. היה פה, המדינה הזאת הייתה עולה באש. מה, הלבנים פה של הסאוט, כל הקובויים האלה, כל אלה, הם היו שותקים על כזה דבר? מי היה נותן כזה דבר? שעוד ישלמו להם מזכורת על חשבון משלם המיסים. הסוף סוף ראש הממשלה שלנו, שנמצא כבר הרבה הרבה שנים בתרדמת, גם במלחמה הקודמת הוא לא תפקד לצערי הרב. בדעות שלו רובם עדיין חיוביות, אבל במעשים הציון הוא שואף לאפס לצערי הרב. מה אמר? סוף סוף התעורר אתמול, צריכים להעמיד אותה לדין. להעמיד אותה לדין? איפה היית עד היום? יושבת כבר 10 שנים המחבלת הזאת בתוך הממשלה ועמדה ותקפה חיילים של המדינה. איך זה שהיא עדיין חזרה לממשלה? עם כזה שלטון מטופש, יש לנו בכלל עתיד? אני שואל אתכם. עם מושלי העם, הרי כתוב בנביא, כתוב, ליצנים, הנביא קרא להם ליצנים, מושלי העם היושבים בציון. כבר לפני 2500 שנה הוא אמר בסוף ישבו בממשלה ליצנים, פני הדור כפני הכלב. מה אמרו על הממשלה? בדוועד, איפה שמתוועדים המושלים, יהפך לזנות. שומעים מה זה זנות? מה זה זונה? מה זה אישה זונה? מה היא? היא בוגדת, עם פעם עם זה, פעם עם זה, היא לא נאמנה לאף אחד, פעם עם זה, פעם עם זה, זה זנות, שעוברים מהקשר האמיתי לקשר שקרי. מה אומר לך הנביא? בית ועד יהפך לזנות. אנשים נוכלים, אנשים אינטרסנטים, אנשים שקרנים, אין להם שום דרך ארץ, אין להם שום הכרת הטוב, אין להם שום הכרת הטוב לעם שבחר בשום דבר, רק אכפת להם מהכיס שלהם ומהכבוד שלהם ומהכרס שלהם ומהטיולים שלהם על חשבון משלם המיסים. המדינה בוערת באש ואחד מהם לא צעק, לא פתח ספר תהילים לקרוא, תעזור לנו להחליט החלטות נכונות. כל אחד וישמן ישורון ויבט, שמן תאבית, כסית ויתוש אלוה. זה לא סתם הפסוקים האלה. מתקיימים בנו היום דברי התורה בפרשת בחוקותיי, והיית משוגע ממראה עיניך. צרה שבאה בבוקר, עוד לא התאוששת ממנה, כבר באה לך עוד צרה לפני שנגמר היום. עוד לא הספקת, כל שעה פיגוע, זה נרצח פה, זה נתקר שם, זה בית חולים, זה ככה, זה פרצו את הגדר, הצבא היא בית שליטה, פתאום פורצים לך למדינה. אני כבר לפני 10 שנים צעקתי, למה לא גומרים את הגדר? אנחנו מוקפים בזאבים אכזריים, צמאי דם. התחלתם לבנות גדר, למה לא גומרים? מה התשובה? בגץ. גייס שישי. יש את הערבים בתוך הכנסת, זה גייס חמישי. בגץ, משתפי פעולה עם שונאי ישראל, יושבים לך בתוך בית המשפט העליון. כל דבר שעושים נגד אויבינו, בשם הדמוקרטיה המטופשת, הם באים ומבטלים. אי אפשר לגמור את הגדר כאן, זה אדמה פלסטינאית, מה זה השטות הזאת? כל ארץ ישראל שייכת לעם ישראל אלפי שנים, 3,300 שנה, כל העולם קיבל את התנ"ך כמסמך רשמי. את מי זה מעניין כמה שופטים שאחד חי עם החבר שלו ואחד חי בכלל עם גויה והשני בכלל לא, בחיים שלו לא פתח ספר של דת, לא יודע מה זה בכלל הלכה, שום דבר. ליצנים שיושבים בבית המשפט, אפילו כתוב בהלכה שאסור לשים שם מזוזה במקום הטמא הזה, אסור, זה ביזיון למזוזה שיושבים שם שונאי השם כאלה גדולים ומחליטים החלטות בעד שונאי ישראל.
אתם ראיתם פעם עוד איזה מדינה נורמלית שהשופטים שם שופטים נגד אלה שמכריזים שרוצים להחריף את המדינה בשיטתיות? כל פעם שזה מגיע לרבנים ולדעת, תמיד הם נגד. כל פעם שזה מגיע למחבלים, רוצחים, תמיד הם בעד זכויות באדם. מאז ומעולם, בעקביות. מה הם מנסים להוכיח, היפי נפש האלו? מה? הערב רב האלה. מה? אנחנו סובלנים. אנחנו הומנים. בשם ההומניות לא נשאר לנו מדינה כבר. כבר המדינה עומדת על קרעי תרנגולים. אחרי שישחטו גם את השופטים האלה ואת כל מי שנשאר ואת החיילים המסכנים, מה הם יגידו? טעינו. טעינו בערכתנו. הערכנו שהאויב הפלסטיני יכיר לנו טובה על זה שהיינו בעדו וזה שנלחמנו בעד זכויותיו. לא תיארנו לעצמנו שגם אותנו השמאלנים ישחטו. הם חיים בדמיונות. הם חיים בדמיונות. מה שהולך פה זה דמיון אחד נוראי. כל השיטה רקובה, כל הממשל, כל השיטה הזאת של בית המשפט ששולט בממשלה, זה גם כן דבר שלא נשמע מעולם כזה דבר. העם בוחר בממשלה, והממשלה בובות של כמה שמאלנים שיושבים שם בבית המשפט הזה. אם אפשר לקרוא לזה בית משפט בכלל, כן? אז שימו לב מה הולך כאן. אני שאלתי כבר לפני 10 שנים, למה לא גומרים את החומה? אם היו גומרים את החומה, לא היו פורצים גדר מברזל. נכנסו איזה 50-60 פעמיים תוך יום, שוברים את הגדר ונכנסים לתוך המדינה. עכשיו, לראות בהם אין לאף אחד אומץ. למה? יקום עוד פעם השופט השמאל, יכניס אותך למאסר עולם, שהרקת את המחבלים האלה. הרי אף אחד לא פטריוט אמיתי שם. בכלל זה נס בעיניי איך השמאלנים האלה יתירו להרוג את הרוצחים. גם זה נס, שלא תחשבו, זה נס גדול. עוד מעט יקומו גם את זה יבטלו, חכו. עוד מעט תשמעו שקמים כמה צלם, בצלם, לא יודע, עם אח שימם. הם גם יקומו וידברו נגד, הם יגידו, באמת, זה לא אומני לראות במחבל. אבל המחבל הרג כמה. טוב, אבל הוא כבר הרג. עכשיו נכניס לו, הנה, מאסר עולם, יישב לכמה שנים בבית הסוהר, עם חימום וחמת בוטנים ושש בש, ויראה קצת טלוויזיה, ויעשה תואר ראשון ותואר שני, ועוד מעט יהיה עוד איזה חייל שיחטפו אותו, ויתנו 1,000 מחבלים כאלה מתנה, שישלחו אותם עכשיו שגם יש להם כבר תואר וכו', והם יודעים איך להרכיב מטענים, אלקטרוניקה, כי הם למדו בכלא איך להיות מיומנים, על חשבוננו, הבנתם מה הולך פה? אפילו חכמי חלם היו גאונים לעומתנו. חכמי חלם שעושים עליהם בדיחות, זה מה שקורה היום. עד שלא יהיה הפיכה בתוך המדינה הזאת, ולא יקומו כמה אנשים חזקים ויתפסו את השלטון, ויעשו שם מה שבאמת צריך, המדינה הזאת היא הולכת מדחי אל דחי, אני בספק אם עוד שנה תהיה מדינה. אנשים לא מבינים. בספק גדול, הם יכולים לכבוש לך את הבסיסים גם. ברגע שזה יתפשט כמו אש, כמו שזה עכשיו מתחיל, פתאום גם כל הערבים של העולם יקומו עליך. כמו ששברו היום את הגדר 50 איש, עוד שבוע יבואו לך מיליון איש וישברו את הגדר. מיליון, יתחילו לרוץ לכיוון הארץ עם סכינים ואקדחים. מה תעשה? אין לך אפילו מספיק נשק להרוג את כולם. גם אם תרצה, כמה חיילים, כמה מחסניות יש להם שם. יהרגו 100, נו מה? יבואו לך מיליון, ירוצו, אוזלת יד וחולשה נגדם, מביאה עלינו אסונות. אם לא יהיה יד קשה, סגנון פוטין, כמו שפוטין סוגר עניינים, אנחנו עבודים, לא נשאר לנו הרבה זמן. כל זה על הצד הפוליטי. עכשיו דיברתי לחילונים, עכשיו בוא נדבר למאמינים. אלה שיודעים שהכל מת השם, והכל הקדוש ברוך הוא מעניש אותנו על מעשינו, וכל מה שעשינו, איך אומרים, מה שבישלנו עכשיו צריכים לאכול. מה נשאר לנו לעשות? כתוב, אלה שיקראו בשמי, אלה שיקראו בשמי, אני אציל אותם. מה זה נקרא לקרוא בשם השם? מה זה נקרא? וואה, לצעוק השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. לא, חביבי. לקרוא בשמי הכוונה שאתה צועק את השם שלי, אתה יודע שרק אני יכול להציל אותך. לא הצבא, ולא האום, ולא הממשלה, ולא אף אחד אחר. עד שאנחנו נגיע להכרה הזאת, לא ניגאל. שומעים? במצרים כתוב, ותעל שבעתם אל השם, כל עם ישראל כבר הבינו, אין יותר דיפלומטיה, אין עם מי לדבר, לא עם פרעה, לא עם אף אחד, אין כאן רחמים,
לא נשאר מאיתנו כלום. הרגו לנו את הילדים, ביזו אותנו, לקחו לנו את הבתים, הכל, לא נשאר כלום. מה קרה בסוף? מרוב שפרעה הכביד עליהם עוד גזרה ועוד גזרה, הגיעה נקודה, איך אומרים, והגיעו מים עד נפש. פתאום כל העם התחיל לצרוח להשם, ותעל שבתם אל השם. רק אז התחילה הגאולה. כל עוד עדיין הדור נוסע במכונית שלו למשרד, והכל בסדר עם הסלולר, ואחר כך הוא מתכנן פיקניק, והכל כרגיל, וכל אחד חי בדמיונות שלו, ככה תהיה גאולה? זה לא מה שכתוב בספרים? הלוואי שהגאולה הייתה תוך כדי נסיעה ביחטה ועישון סיגריה ולשחק קלפים או שש בש. הלוואי. לא הייתי צריך לבוא ולהזיע פה ולצעוק. אבל ככה הגאולה לא תבוא. ככה החורבן היא מגיעה, לא הגאולה. הגאולה היא מגיעה אך ורק בדרך אחד. מה? תורה, גמילות חסדים, תשובה, עזרה, אמונה, ביטחון בהשם, יושר, למען נחדל מעושק ידינו, שהידיים יהיו נקיות מעושק, מגזל, מרמאות, מזנות, שננקה את הארץ מאותם עשרות אלפי פרוצות שהביאו מהמזרח שם, שכמעט אף אחד מהם לא יהודיה בכלל, שינקו את הארץ מאלפי חנויות חזיר ושפנים ושרימפסים, שכל ילד יהודי ידע לצעוק שמה ישראל. היום אם ירצו הילדים של שנקין לצעוק, הם אפילו לא יודעים מה לצעוק. מה הם יצעקו? השפן קיבל נזלת? מה הם יצעקו? את השטויות שמלמדים אותם? אז שימו, שימו לב מה הולך פה. אז עומד הבחורצ'יק הזה בן 15. הוא סיפר את כל מה שראה. ראה בגיהנום איך אנשים צורכים. איזה צרכות, הוא אומר, אתה עומד שם, אתה מרגיש הכל שם, לא צריך הסברים. כל עובד בטלפתיה שם, כל התקשור. הוא ראה קרובי משפחה, אנשים שנפטרו כבר, ראה את הרב עובדיה יוסף זצ"ל, את הרב אלישיב, את הרב השלישי, הוא לא זכר או שלא הכיר. הראו לו את כל חייו, כמה כבר חייו ילד בן 15? הוא רק נהיה בר מצווה לפני שנתיים. למה הקל לו איתו את הדין? הרי הוא לא היה שומר שבת. הוא בעצמו היה אוכל כנראה לא כל כך כשר. אז למה נתנו לו לחזור? א', הוא מתחת לגיל 20. מ-13 עד גיל 20 הדין הוא פחות חמור. תדעו לכם, זה כתוב בכל הספרים. מגיל 20 ומעלה זה מלוא חומרת הדין. אין רחמים. כל האומר, הקדוש ברוך הוא, ותרן יוותרו מאף, כתוב בגמרא. אבל עד גיל 20 יש הבנה, אתה עוד ילד, במיוחד בדור שלנו, שאנשים מפונקים, פעם בגיל 17, בן אדם כבר היה לו ילדים. כבר התחתן 3-4 שנים, כבר היה לו שדה, כבר היה לו חמורים, היה לו קצת איזה בסטה בשוק. היום העולם, ילד בגיל כזה, מה הוא כבר יודע מה החיים שלו, קצת חוץ מכדורגל וטלפוני ומשחקי וידאו, וקצת פייסבוק ושטויות, כן? אז ממילא מגלים הבנה, אבל מגיל 20 ומעלה זה הדין. דנים את האדם במלוא חומרת הדין. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה, כל גדולי ישראל, כל המקובלים האלוקיים שהיו לאורך כל ההיסטוריה, כולם חזרו על אותו משפט מצמרר. אם האדם היה יודע מה זה עומק הדין, היה מת מפחד, מת. מה זה עומק הדין? והוא סיפר הבחור הזה, הוא סיפר איזה צעקות אנשים צועקים בגיהנום, בדיוק כמו שמתואר במסכת גיהנום בספר ראשית חוכמה של המקובל וידש, לפני 450 שנה, שהיה תלמידו של הרב קורדוברו, הרמק, מגדולי המקובלים בהיסטוריה, בדור של הארי הקדוש, בצפת. ושאלו אותו, מי זה המשיח? פלא פלאים, מה הוא אמר? לא אמר חסיד עם שטריימל, לא אמר חרדי מבני ברק או ממאה השערים. לא אמר את זה. מה הוא אמר? מי זה המשיח? יהודי בעל תשובה. עד גיל מסוים היה חילוני. נהיה בעל תשובה ומחזיר הרבה יהודים אחרים בתשובה. כל העם מכירים מי זה. ומהרגע שהוא חזר בתשובה, הוא לא עושה יותר עבירות. זה מי שיהיה משיח. שהוא יבוא, כולם ידעו מי הוא, ככה הוא חזר על זה כמה פעמים. אבל יהיו מופתעים. יגידו, ציפינו שזה יהיה, זה יהיה. אבל יהיה מישהו, אחד מהמחזירים בתשובה, יש מחזירים בתשובה שנולדו חרדים. מאז שהם ילדים, הם בישיבות.
ויש מחזירים בתשובה שהיו עד גיל מסוים חילונים, גילו את האמת וחזרו בתשובה. שיכול להיות כל אחד מאיתנו? יכול להיות כל אחד מאיתנו בתנאי שהוא גם מחזיר בתשובה והוא מוכר על כל העם. ברוך השם אתם, לא נראה לי שבארץ כולם יודעים מי אתם, לא? אם אתה נוחת בארץ ג'ינג'י עומדים לך בתור לסלפי, אז זה לא אתה. אבל אולי זה יהיה אתה. יש כבר אפליקציה על שמך. דתי לפי דעתי, הנה עשינו פרסומת לאפליקציה. טוב, נחזור לעניין, רק אני רוצה שכולם יבינו על מה מדובר. טוב, אנשים שואלים אותי, תגיד, איך יודעים שזה אמת? בוא אני אגיד לכם, קודם כל דבר ראשון, הילד לא חרדי, לא גדל בישיבות. דבר שלישי, הרב שהביא אותו לא דבק בו רבב 25 שנה. הוא בעצמו קצין לשעבר, היה בשומר הצעיר, בעצמו בעל תשובה והוא הביא אותו. דבר רביעי, לא מסתבר שילד בן 15 ידע כל כך הרבה אינפורמציה, אפילו אם הוא היה דתי. אני יש לי בן 15, הוא לא יודע את הדברים האלה שהילד הזה אמר, לא מלמדים את זה בישיבות. בישיבות מלמדים חומש, מלמדים מוסר, מלמדים משנה, מתחילים גמרה ורק גמרה. זהו, גמרה, גמרה, גמרה. מי מלמד על נביאים, על גוג ומגוג, על מה יהיה בימות משיח? זה לא מלמדים את הילדים. זאת אומרת, גם אם תגיד שהיה חרדי, הוא לא אמור לדעת את כל זה. אבל עדיין יש כמה קושיות על מה שהוא אמר. אי אפשר להתעלם, צריך לדבוק באמת. דבר אחד שהוא אמר, הוא אמר שאובמה זה גוג. אמרתי לכם שכתוב אמנם שהגוג הוא ימות בארץ ויקבר גם בארץ. גם כתוב שיקח חודשים רבים לנקות את הגופות. כתוב שיהיה הרבה הרוגים, כל זה הוא אמר. דבר אחד קשה קצת להאמין. האם באמת נשארו רק כמה שבועות או כמה חודשים? לא בהכרח. בוא אני אסביר לכם מה אני מתכוון. קודם כל, שילד מת במשך 15 דקות וחוזר לחיים, והוא מקבל כזו כמות של אינפורמציה. 15 דקות בערך, פלוס מינוס דקה לפה ולשם. שהוא מקבל כזו כמות של אינפורמציה, והוא בא אחרי כמה ימים לספר את כל מה שהוא ראה, מסתבר שהוא גם יטעה. לא הכל הוא הבין ב-100%. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, גם אם במפורש יראו לו שגוג ומגוג זה עוד חודש, חודשיים, שלושה, והעולם נחרב והגאולה מגיעה. הרי הוא סיפר שהיא בקע הר הזיתים. זה כתוב בנביא זכריה, שההר היא בקע לשני חצאים. ככה כתוב בדיוק. ככה בדיוק הוא אמר שיראו לו איך ההר נשבר לשתיים. אז הוא אמר שזה אוטוטו עומד לקרות. אז עכשיו שימו לב מה קורה פה. ייתכן שהקדוש ברוך הוא רואה עכשיו שכל כך הרבה אלפים התעוררו בחודשים האחרונים בארץ וחוזרים בתשובה. אין רגע שאני לא מקבל אימייל מהארץ כל 2-3 דקות, זה לא היה, לעולם לא היה כזה דבר. אני עוד התרברבתי בעוונותיי הרבים לפני ראש השנה, בראש חודש אלול, שכל שעה מגיעים 2-3 אימיילים חדשים של בעלי תשובה. עכשיו כל 5 דקות מגיע אימייל. אתם לא מבינים, החבר'ה שלי מהארץ מציפים אותי באימיילים. רק היום שלחו לי אולי איזה 20, בין מה שהם שלחו לי, בין מה שאנשים שלחו לי, אולי 30, אולי 40 אפילו, בעלי תשובה רק היום. בחורים בני 17, בחורות בנות 16, בזכותך, בזכותך, בזכות התורה. הלכתי לקנות את כל הבגדים חדשים היום. לא היה לי סמלות, זרקתי את כל הדברים. אנשים מתחילים לעשות תשובה. הרבה צעירים. אנשים עוזבים, הולכים לישיבות, אנשים מתחילים לבוא לשיעורי תורה, אנשים שואלים, יש לנו מאות אימיילים, איך חוזרים בתשובה? בסדר, הבנו שזה האמת. הבנו שעכשיו הברזל חם ולא נשאר עוד זמן, אבל לא יודעים איך לחזור בתשובה. אני כבר כתבתי לי בטלפון הודעה שלמה של עמוד וחצי, מוקלט מראש, כל אחד ששואל אותי, כל יום זה קורה כמה פעמים, איך חוזרים בתשובה? אני מיד בשנייה, בלחיצת כפתור, שולח לו את זה. איזה ספרים לקנות, מה לעשות, איפה ללכת, איפה ללמוד, איך מתחילים. מעל, אנשים לא יודעים, הם יודעים שצריך לחזור בתשובה, הם לא יודעים מה פירוש לחזור בתשובה. אין מספיק אנשים לטפל בכל כך הרבה אנשים. אז הקדוש ברוך הוא רואה כזה דבר, ממילא הוא יכול לדחות גם את הגאולה. הוא אומר, רגע, רגע, יש פה מהפך פה. אנשים התעוררו סוף סוף. רק הסיפור הזה הסברתי לכם, תוך יום אחד מתוך 800 ומשהו אלף שאנשים שזה הגיע אליהם, 270 ישבו וראו שעה וחצי את מה שהילד הזה סיפר. וזה רק אצלי בדף. יש עוד אלפי דפים, תארו לכם עכשיו זה הולך לכל כך הרבה דפים. מי יודע, אולי 2-3 מיליון איש ראו את זה.
אבל כמובן השטן עושה את שלו. 48 שעות אחרי שהסיפור הזה פשט בכל הארץ ובכל העולם, וכל רגע אנשים מעבירים ומשתפים, קיבלתי אימייל, שמעו טוב, שלום, אנחנו הוריו של הילד, אנחנו מציעים לך להסיר את זה מיד מהדף שלך, את הוידאו, אם לא נתבע אותך. ההורים של הילד. הילד חולה נפש, ככה הם כותבים, וניצלו אותו, הוא נוצל. זה היה אימייל. אמרתי לעצמי, אלף, זה לא, אולי זה באמת לא, אולי באמת זה לא ההורים, אולי זה סתם איזה אחד האפיקורסים, הכופרים, לך תדע מי זה עכשיו. ראו שהשיטה הזאת לא הועילה, האיומים, למחרת החליפו סיפור. עכשיו שלחו אימייל, הסיפור לא נכון, הרב הזה רמאי, חס ושלום. הוא המציא את הכל, הוא אימן את הילד, לימד אותו מה להגיד וכו', יש לו כבר היסטוריה של רמאי. הוא עשה ככה, הוא עשה את זה בשביל הכסף, הוא עושה על זה כסף, הוא עושה הופעות, מסכן הרב הזה. הוא בכלל לא עשה שום הופעות. הילד בא אליו, שם לו כיפה ציצית. אז ניסו להגיד, תוריד את זה וכו', הילד לא חולה נפש וכו', מסכן, כבר הוציאו לו כל מיני עלילות. ראו שזה לא עובד. למחרת החליפו את הסיפור, הרב המציא, הרב שקרן, הרב יש לו היסטוריה, הוא ממציא דברים, הוא עושה כסף, מסכן. הוא ענה בדף שלו, מה עשיתי? את מי חייבתי? איפה הבאתי את הילד? רק לשיעור אחד, ומאז הוא בישיבה. זאת אומרת, מה בכלל הטענות פה? בקיצור, מישהו מהכופרים כנראה מנסה לצנן, רואה שיש התעוררות עצומה בעם לחזור בתשובה, והכופרים האלה עם מחשימם יושבים יום ולילה ושוברים את הראש איך להרוס את עם ישראל. יום ולילה. תדעו לכם, אחד הסיבות, לי ברור, לי ברור. אמרתי לכם, לא נביא ולא בן נביא. ואין לי לא רוח הקודש ולא רוח הקוטג'. אבל אני אגיד לכם דבר אחד, שלי זה בעצמות ברור, ברור בתוכי. אחד הסיבות שקורה לנו מה שקורה לנו היום זה על המעשה המתועב הזה שקרה במועדון התמה האלה של כל הרשעים הכופרים הנואפים, נקרא בשם אלמבי משהו, לא יודע מה, שעשו שם מעשה סדום בעירום מלא על הבמה לעיני מאות אנשים, אחד בעל בחורה, שניהם ערומים לעיני כולם, אני חושב שזה היה אפילו בשבת, לא יודע מתי זה היה, ואף אחד לא פצע פה, אף אחד לא טלפן למשטרה, אף אחד לא מחה, שום דבר. אלפי בני נוער, עשרות אלפים מסוממים בסמים קשים, שיקורים, איבדו צלם אנוש, והממשלה המטופשת הזאת נלחמים בכמה רבנים שמצילים את העם. הרב ההוא בחקירות, והרב ההוא במקום לשתוק ולתת להם תקציבים של מיליונים, במקום לקרוא לי ולהגיד, חביבי, בואי נע, אתה מוציא פה אנשים מהאלימות, מהסמים, מהזנות, מזה, בוא אנחנו נשתף איתך פעולה, ניתן לך איזה 10-20 מיליון דולר תקציב, איזה בניין, עוזרים, תגיד לנו, ניתן לכם, אתם עוזרים בעם, מה משרד החינוך המטופש הזה עושה? מה עשה למען העם? הצילו נשמה אחת עבודה במדינה הזאת, בחורות, אין להם בכלל, הם לא זוכרות איפה הם היו, רוב שהם שיקורות, בחקירה שלה היא אמרה, השקו אותי 15 משקעות, לא יודע כמה, היא בכלל לא הייתה איפה היא נמצאת בכלל. והחלק הכי עצוב, שהיום מישהו אמר לי, תדע לך שזה קורה שם כל שבוע במקום הארור הזה. והמשטרה פתחה בחקירה, ותוך שעה סגרו את החקירה. אין עילה לחקירה. עכשיו פתחו מחדש את החקירה ונתנו למועדון הזה צו סגירה ל-30 יום. במקום ל-30 שנה, ל-30 יום. שומעים? למה נותנים להם את זה ל-30 יום? כדי להשתיק את ה-20% בעם שעוד לא איבדו צלם אנוש. את אלה מדובר כאן על חילונים גם, מה? חילונים, לא כואב להם הלב שהנוער הוא ככה? תגידו לי אתם. אבא חילוני נורמלי, אפילו אם הוא בעצמו לוקח סמים ושותה אלכוהול. ועושה מעשה סדום כל לילה, שהוא רואה שהבת שלו היא ככה, לא יישרף לו הלב, תגידו לי אתה. אם עכשיו יש אבא בן 40, שהולך וחוגג בברים ועושה עבירות ובוגד באשתו, והוא ידע שהבת שלו עושה את אותם דברים, הוא יסכים?
הוא לא יסכים. הרי היה מעשה כזה באלת. זה היה לפני הרבה שנים, היום זה הרבה יותר גרוע. אני כבר מכיר את המעשה הזה יותר מ-10 שנים. שאיזה חשמלאי אחד קיבל עבודה במלון באלת, והעבודה נמשכה ונמשכה, וכבר הגיע יום שישי אחר הצהריים, והוא לא היה מספיק להגיע לבית שלו במרכז. אז הציעו לו מהמלון להישאר על חשבונם בחדר, וביום ראשון בבוקר הוא יגמור את העבודה ויסע. הוא טלפן לאשתו ואמר לה שהוא יישאר במלון, הוא יסיים את העבודה ויחזור יום ראשון בלילה, יום שני. אשתו, מה יש לה ברירה? הסכימה. ישב אותו אחד חשמלאי חילוני במלון. מה עושה אדם כזה שמשעמם לו והוא יושב עכשיו בחדר בבית מלון באילת, רחוק מאשתו ורחוק מהחברה שהוא מכיר? פותח ספר טלפונים ומחפש פרוצה שתבוא אליו לחדר. מתוך המספרים התמאים שמופיעים שם, חסרי בושה האלה, היא תלפן לאחד המספרים וביקש בחורה כזאת וכזאת וצעירה וכו', ושלחו לו בחורה והוא פתח את הדלת, ומי זאת הייתה? הבת שלו. סטודנטית שהייתה צריכה להיות באוניברסיטה במרכז, מבלה את הסוף שבוע במקום באוניברסיטה באילת, במעשה זנות. שהוא ראה שזה הבת שלו, הוא התחיל לצרוח, צרח ובכה, צרח ובכה, קיבל התקף לב ומת. לא רק שראה מי זו הבת שלו ואיזה חינוך מקולקל הוא נתן לילדים שלו בבתי ספר המטופשים האלה שהם הציפים לנו את כל הארץ, מה קרה בסוף? זה גם הביא למותו, ורק עכשיו התחיל העונש שלו בגיהנום. מה חשבתם? הוא נפטר מהגיהנום? רק עכשיו מתחיל העונש שלו, של המסכן הזה. אני לא יודע מי זה. ליבי אליו, שהיה צריך לראות כזה דבר. אם היה תלוי בי, אם הקדוש ברוך הוא מתייעץ איתי, הייתי אומר לו, עזוב אותו השם. הבן אדם כבר קיבל את העונש שלו על כל העבירות. אבל לא ככה כתוב בספרים. עומק הדין, אין מתחשבים, עשית, לא עשית. ראיתי באחד הספרים, דבר מבהיל. היה בחור בן 20, התארס עם בחורה, סבל מלחץ נפשי, הוא החליט להתאבד. 3 ימים לפני שהוא התאבד, הוא צם רצוף. וכל היום קרא תהילים ובכה וביקש סליחה על זה שהוא עומד ליטול את נפשו. 3 ימים. מביאים את זה באחד מספרי המקובלים. ואחר כך שהוא מת, דנו אותו בשיא חומרת החומרות. כל 3 ימים שהוא בכה וצעק וביקש סליחה ותמחל לי וכולי, כלום לא עזר לו. אפילו לא 1%, שום דבר. מי שמתאבד הוא נחשב רוצח בשמיים. רוצח לא יספיק לו לקרוא 3 ימים תהילים ויצום. זה בדמיונות, אולי כן. שומעים? אז מעשים כאלה שקורים בארץ, כל מיני אתרים בטלוויזיה שמראים פורנוגרפיה מתועבת וילדים קטנים רואים את זה וההורים שלהם לא מזיז להם בכלל, או כל מה שקורה היום, איך מתלבשות ילדות בנות 11-12 וכל אחת חולמת להיות דוגמנית, ובזמן שהולכת שיצלמו אותה היא כבר שוכבת עם חצי מהאנשים שם הטמאים שמנצלים את הילדות האלה וההורים המטופשים האלה בשביל שהבת שלו תהיה איזה דוגמנית מטומטמת שעומדת בכל מיני מקומות, לא אכפת לו והוא עוצם את העיניים שלו. אם הבת שלי הייתה מגיעה אחרי 12 בלילה מאיזשהו מקום, לא הייתי יושן חודש. חודש לא הייתי יושן. אפילו אם הייתי יודע שהיא הייתה עם ילדות דתיות באיזה מסעדה כשרה. איך יכול להיות שבנות שלנו, בנות 12, 14, 15, הסתובבו באיזה מקום? איזה הורה נורמלי יכול לישון בלילה? לא הייתי יכול להירדם. איך הייתי יכול? בן אדם יכול להירדם שהבת שלו באיזה מועדון עם כל מיני ניגרים וסודנים ששמים סם אונס כל שנייה באיזה משקה וששותים שם אלכוהול ולוקחים סמים? אז מה הם אומרים? זה לא בשליטתנו. היא כבר בת 18. אבל איך היא הגיעה לכזה מצב? איך? כי 18 שנה עצמת את העיניים שלך כמו בת יענה. ועכשיו שזה כבר היא אישה כבר, היא כבר מנהלת לך את החיים, גם לוקחת את המפתחות של המכונית שלך בשבת, לנסוע לערבי שלה, למחבל. 60,000 מבנות ישראל חיות עם ערבים בכפרים. שמתי אתמול פוסט בפייסבוק.
פוסט בפייסבוק שמתי אתמול. מה? קורא הלב, מעשה שהיה. אחת הכירה ערבי, רק אחרי כמה שבועות הוא גילה לה שהוא ערבי. ההורים של הזוג אשכנזים התנגדו, גרו במבשרת בירושלים, התנגדו בתוקף, צעקות, צריכות וכו'. אמר לה ערבי, מה הבעיה? בואי נתחתן, תבואי לגור אצלי בכפר. העיר ראתה ככה, לקח אותה לכפר, היה קונה לה מתנות וכו'. שם אותה בכפר, מהרגע שנכנסה לכפר, סגרו אותה, היא לא ראתה אור יום יותר. הביאה לו כמה ילדים, יום אחד הוא מאמנים את הבן שלה ללכת לעשות פיגוע בארץ, יהודים, כל הבנים שלה יהודים. היא אומרת, הבן שלי ילך להרוג יהודים, את מי הבן שלה הרג? את ההורים של הזוג אשכנזים. תקראו, תסתכלו, תקראו את כל המעשה שהיה. מכל האנשים הוא הלך פגע בזוג, במי? בהורים שלה. עכשיו תשאלו, מה מסכנים ההורים שלה? לא מספיק קיבלו כזה עונש, הבת שלהם עזבה את הבית והלכה עם ערבי לאיזה כפר מחבל, עוד בסוף גם נתנו להם גזר דין מוות. איך גלגלו כזה דבר משמיים? התשובה היא, בגלל שהכניסו אותה לבית ספר תמה, ששם הם מלמדים שיהודי וערבי זה אותו דבר, ואין הבדל בין עם הנבחר לשאר העמים, ואל תהיה גזען, וכל אחד שמעיז להגיד איזה משהו נגד איזה מחבל או משהו, מיד מסמנים אותו כקיצוני, כגזען, בגלל שכולם אנשי שקר, ולא אכפת להם שבתורה כתוב הפוך. אז ממילא הכניסו אותה, אז היא גדלה ככה, אז מה אתה רוצה? אין שום הבדל בינו לבין איציק. מה ההבדל? איציק לוקח סמים, אחמד לוקח סמים, אחמד יותר נדיב. לקח אותי לכפר, קנה לי מתנות. זה נגמר עצוב מאוד, רבותיי. המציאות היא נוראית, נוראית. מילים לא יכולים לתאר. אני זוכר שעמדתי פה באלול, מאלול ועד עכשיו המצב החמיר שבעתיים. אי אפשר ללכת בארץ, אנשים רועדים ללכת בארץ. אני אראה לכם עכשיו תמונה מהכותל. חבר שלי מתפלל שם שנים כל בוקר בנץ. 3:30 בבוקר הוא כבר בכותל. הוא כל יום שולח לי תמונות מהכותל, מהתפילה, בבוקר, 5-6 בבוקר, להכניס אותי שם לאווירה, בגלות המרה שאנחנו חיים פה. הוא שלח לי עכשיו תמונה, אין אף אחד בכותל. יש שם 30-40 עניינים כל בוקר. ריק לגמרי, תראו, לא תאמינו שהכל נראה. באמצע הלילה, ביום רגיל, הכותל מלא אנשים. תפילת נט של הבוקר, הכותל מלא מעל 1,000 איש. אף אחד לא בכותל. שלח לי תמונות, אף אחד לא בכותל, פחד פחדים, הנה. תראו, כותב לי, הכותל המערבי ריק, ותשועת השם כהרף עין, מתפללים לישועה. תראו, הנה, שלא תגידו שאני מספר לכם סיפורים. אין כאן מניין אפילו. מניין אין בכותל, בתפילת נץ. במקום 1,000 איש, אנשים פוחדים לבוא להתפלל בבית השם. למה? אוזלת יד. מסכנים, כמה חיילים, כמה שוטרים, מה הם יכולים לעשות? חייל שמרים נשק לראות על מחבל, פוחד, עכשיו יושיבו אותי 20 שנה בחקירות ובבצוער. אובמה, האירופאים, השמאלנים, הפוליטיקה, למה? זה המציאות. אין אמונה בהשם, אין יראת שמיים, מי שמרחם על רוצחים, סופו להתאכזר לצדיקים. שמעתי שהרב המסכן הזה שנפטר, הרב הברג'ן, אני אף פעם לא הכרתי אותו פנים בפנים, אבל אני דבר אחד יודע שהיו לו אלפי אברכים שהוא עזר להם למימון, שילמדו תורה וכו'. שמעתי שאחד הסיבות שהוא נהיה חולה בגיל 58 נפטר אתמול, שאחד הרבנים המשפיעים ביותר בארץ ובעולם, ככה הבנתי, שעשו לו את המוות בממשלה על איזה חקירה מטופשת, את הדם שלו שתו, ומרוב שהוא לקח ללב ששמו אותו יום אחד במאסר, הוא נשבר, הוא היה מאוד רגיש כנראה בלב, וגמרו לו את הבריאות, ומזה התחילה המחלה שלו והוא נפטר. קרסו לו המערכות וכו'. אנשים לא מבינים שאדם נכנס למשבר נפשי, או לעצבות, או לביזיון שמבזים אותו, וזה, הם לא מבינים שזה משפיע על כל מערכות הגוף. איך שער מלבין תוך חודש, שאדם בפשיטת רגל, בלחצים, או שאדם נושרים לו השערות, או שהגוף רועד, או שיש לו התקפי חרדה, זה כל זה בא מהמוח. המוח בפניקה,
והגוף לא מתפקד, ויש כשל מערכות. מה אתם חושבים? זה הכל בגלל, הרי המערכת החיסונית, שאדם הוא בריא בנפשו, המערכת החיסונית שלו היא חזקה מאוד. וירוסים, כל מיני מחלות, צ'יק צ'ק עם חסלת. שאדם הוא בלחצים, אפילו הווירוס הכי קטן יכול להרוג אותו. בגלל זה גם ילדים וזקנים, שהם במצב נפשי ירוד, ילדים קטנים, תינוקות, הם עוד לא מבינים מה זה אמונה, ביטחון, וזקנים, שהם כבר בלחץ של גיל זקנה וכל מיני כאלה, הם כל הזמן בלחץ שאולי ימותו, מחלות, בעיות, כאבים, הלחץ רק מזרז את הצרה שלהם. לא סתם כתוב שמי שיש לו את המחלה הארורה, עדיף לרופאים לא להגיד לו. לא מיד לרוץ להגיד לו, יש לך סרטן. לא, לא, לא. תעשה את כל מה שאתה רק יכול שלא ידע. למה? אם הוא גם ייכנס עכשיו ללחץ, מיד הוא נופל. אבל כל עוד הוא חזק והוא נלחם מבחינה נפשית, יש לו עוד סיכוי להינצל. דרך אגב, שתדעו לכם, כמה רופאים כבר העידו בארץ, ופה באמריקה זה עוד יותר נפוץ, שבא בן אדם שמגלים לו את המחלה, פרוסטייט, או בראש, או בבטן, או... יש אחוזים של סיכויי הצלה. למשל, פרוסטייט, אם תופסים את זה מהר, סיכוי הכי גדול להינצל. אם זה בתוך הראש, סיכוי קטן מאוד. אם זה במעיים, זה הכי גרוע. בלבלב, במעיים, זה מקומות שבודדים ניצלים, אם בכלל. זאת אומרת, יש לרופאים סטטיסטיקות על כל מקום ומקום שהמחלה הזאת תופסת, מי ניצל ומי לא, כמה אחוזים. ואומרים לך הרופאים, לחרדים, לבני התורה, לכם הסטטיסטיקה הזאת לא עובדת. אצלכם האחוזים הרבה יותר גבוהים שניצלים בלי עין הרע. למה? יהודי יש לו את השם. נכון שהוא תולה גם תקווה בדוקטור שיש שליח נאמן, אבל התקווה האמיתית, חיים והמוות ביד השם. אז כמו שאנחנו מדברים עכשיו על הקדוש ברוך הוא שהוא היחיד שיכול באמת להציל אותנו, אז אנחנו צריכים לדעת שכל אחד ואחד מאיתנו צריך לצעוק להשם, צריך לעשות תשובה מעומק הלב, תפילה, תשובה, צדקה, מעבירים את רוע הגזירה. חייבים להמשיך לדחוף את התשובה כמה שיותר חזק, כי אם באמת נשארו רק כמה חודשים, יש לנו עדיין 10 מיליון יהודים בעולם שהם חיים כמו גויים גמורים, שרובם חיים בתוך הארץ, שלא יודעים מה זה שמה ישראל, שמעולם לא עשו קידוש, שלא יודעים מה זה ציצית, שתשאל אותם מה זה שולחן ארוך, הם חושבים שזה ספר בישול. מי זה רבי עקיבא הם לא יודעים. לא שמעו מה זה ספר הזוהר אפילו. יש לנו אנשים כאלה בארץ יושבים, עם כל המדיה, עם כל התקשורת, עדיין יש המון עבודה ולא נשאר בזמן, הזמן קצר והמלאכה מרובה. אני רוצה לסיים את דבריי, נסכם את כל מה שדיברנו. לא להתרגש מאלה שמערערים על מה שהילד אמר, הילד לא חידש כלום, כל מה שהוא אמר כתוב בספרים. אם זה יקרה השנה, יכול להיות מאוד שכן, ייתכן גם שלא, ייתכן שקדוש ברוך הוא יאריך את הקץ, עוד שנה אולי, עוד שנתיים, אי אפשר לדעת. זה לא ודאי, אז אם זה לא יקרה, זה לא אומר שהוא שיקר. ייתכן שקדוש ברוך הוא יאריך, כבר 2000 שנה חשבו שהנה עכשיו, והנה עכשיו, והנה עכשיו, והשם מאריך. אפשרות שלישית שגם אם אמרו לו, הוא לא 100% הבין את הכל. ודבר אחד הוא בטוח, מי שלא שומר שבת ולא אוכל כשר, וממשיך לגנוב ולרמות ולנעוף, הוא הולך לעשות עבירות עם בחורות, וזרע לבטלה, ולא מתפלל, ואין לו אמונה, ואין לו יראת שמיים, וכל הדברים האלה, הוא יכול לחלום על להיגאל ביום ביאת משיח. כתוב ובא לציון גואל, לשווה פשע ביעקב, התורה לא משקרת. מה שכתוב זה מה שיהיה. לא מה שנראה לך סברות הכרס, או שזה מדומיין הבטיח לך בשם הרב שלו. שכח מזה. אלה לא יצילו אותך מהדמיונות שלהם, הם בעצמם חיים בעולם של דמיונות ובאבל, בתוך בורה הם. הם רואים שהעם מתפרק לגורמים, הם רואים שנרצחים ילדים ונשים כל רגע, ממשיכים להפיץ אמונות שווא. אף אחד לא ייפגע בארץ הקודש. איפה הייתם בשואה? איפה הייתם בפרעות חברון שרצחו אינסוף יהודים שם בחברון? איפה הייתם מאז קום המדינה ועד עכשיו ש30,000 חיילים כמעט מתו? איפה הייתם עד היום בכל פיגועי הטרור שלא מפסיקים יום אחד בארץ? איפה הייתם עד עכשיו?
כל זה לא ראיתם? ממשיכים לשקר לעם, אין לכם מה לדאוג, אתם בטוחים? תמשיכו לחלל שבת, תמשיכו לבוא לחוף הים בהמוניכם עם הסיגריות וכל השטויות והקעקועים והקוקו והגויות. תמשיכו כרגיל, אין מה לדאוג. תמשיכו עם המכוני ליווי, תמשיכו עם הקזינו, עם המחלות של האימורים, עם הסחר בסמים, תמשיכו עם העולם תחתון, תמשיכו עם הרציחות, עם הפרוטקשן, למרר לאנשים את החיים. אין מה לדאוג, הרי בהבטיח כולכם מגיעים ליד רבי שמעון בר יוחאי, מחכה לכם כיסא. אני מכחיש את כל אותם מטופשים, כל אותם מדומיינים, לא בשמי, בשם התנך, בשם אבותינו הקדושים, בשם הנביאים הקדושים, שאף אחד לא חרג מהנוהג, כולם דיברו על ימי גוג ומגוג, בפרט יחזקאל וזכריה, שם זה הכי הרבה מפורט. בדיוק מה יהיה? אתה רוצה לחיות בדמיונות? תראה מה יקרה לך בסוף. אתה רוצה להתעורר? תתעורר. ולא רק להתעורר, להעיר את אמא שלך, את אבא שלך, את אחיך, את השכן, כל אחד יכול להעיר 20 איש. תראו מה הילד הזה עשה. איזה זכות היה לו, אני לא יודע. שהיה לו מוות כזה קליני וחזר לחיים, והסיפור שלו הגיע למעל מיליון ישראלים ואלפים שלחו שהם התעוררו. אני חושב, אנחנו עשינו השנה 10 סרטים חזקים ביותר, שהשפיעו על המון המון אלפים של יהודים בעולם. אני חושב שהילד הזה עשה יותר מכל מה שעשינו לבד. הסיפור הזה, כמה הוא זעזע אנשים. זכות, אפשר לדעת מה הזכות שלו. שומעים? אבל מה זה משנה? העיקר שיחזרו בתשובה. מה זה משנה? על ידי זה, על ידי ההוא, על ידי ההוא. אנחנו כולנו, כל ישראל ערבים זה לזה. זה משנה מי יציל את האונייה? האונייה טובעת. יש אחד מתוך אלפים פה באונייה שאולי יש לו את הכישרון להציל את האונייה מתביעה. אז עכשיו יתחילו להריב מי יציל? תציל! כי אם אתה לא מציל גם אני מת. אם מישהו לא יציל את העם, אז כולנו שוקים ביחד, מה זה? וגם אם אחד ינצל, נו אני שואל אתכם, יבוא משיח, 80% ילכו לעזאזל, 20% ינצלו. אלה שינצלו, יהיה להם עושר? שראו את אבא והאימא והבן שלו והאחות שלו והאח שלו ואני יודע מה, והשכן שלו והשותף שלו, שכולם הלכו לעזאזל, בגוג ומגוג, במלחמה הסופית, הוא יהיה לו עושר? הוא יוכל ליהנות מזה שהוא ניצל ועכשיו הוא רואה שמשיח בא ובונים את בית המקדש? איזה מין עושר זה יהיה? זה איליה וקוצבה. זה יהיה עושר? אני שואל אתכם. אם עכשיו ירו במסכנים, ארבעה ילדים האלה ירו שם במכונית, הרגו את ההורים וארבעה ילדים ניצלו. הילדים האלה יהיה להם חיים? אני שואל אתכם. איזה חיים יהיה למסכנים האלה? כל יום בחייהם הם יסבלו מהמאורע הנוראי הזה. ואתם יודעים איך ניצלו הילדים האלה? השני מחבלים האלה עם מחשימם ירדו לוודא הריגה. ירדו לוודא הריגה. בשנייה האחרונה היה נס. הם קיבלו טלפון, שמעתם או לא? היה איזה טלפון, קרה איזה משהו, ביניהם הם התחילו להתווכח, התחילו לריב ביניהם, הערבים. עוד שנייה, הם היו הורגים גם את הארבעה המסכנים האלה, יורים בהם, הם יושבים מאחורה במכונית. הכל מחושב בחשבונות שמיים, מי יכול להבין? אבל אני רק רוצה להדגיש שגם אם אתה ניצל וכל אלה שמסביבך הלכו, אז איזה מין דבר זה? איזה אחד שניצול שואה, אז הוא ניצל, אז אחותו הלכה, אחיו הלך, ההורים שלו הלכו, אני יודע, החברים הכי טובים שלו כולם הלכו, והוא ניצל. כמה שנים יהיה לו סיוטים עדיין? כמה שנים הוא יחשוב על אשתו שהרגו אותה, על הילדים שלו, על ה... הרי אין, עד היום הניצולי שואה המסכנים האלה 70 שנה אחרי עדיין יש להם סיוטים ממה שהיה. פוחדים לדבר, לא יוצא להם, לא. דברים נוראים, תקראו עדויות נוראיות עד היום. זה לא עובר, הטראומות האלה לא עוברות. אנחנו חייבים לעשות את כל שביכולתנו, אני אומר לכם, זו אחריות גדולה מאוד, שכולם יצעקו להשם. בסוף לפניך יכרעו, לפניך יכרעו כולם, כולם יכרעו לפני כשבחו. כתוב, מה אנחנו אומרים בעלי נשבח כל יום? לפניך כולם יכרעו ויפולו, ככה, יפולו לפני השם, אנא השם הושיע נא, אנא השם הצליח נא. תדעו לכם, זה אין פה חוכמות. אתם יודעים, עכשיו ברוסיה, הם כבר, דבר ראשון הביאו משחטת עם פצצות וטילי אטום. זה השעד הראשון, לפני שנכנסו חיילים לסוריה. למה הביאו אטום? מה, בשביל אייסיס, בשביל דאש צריך אטום?
בשביל מחבלים שנמצאים שם עם ג'יפים ורובים וכל מיני, צריך בשבילם פצצות אטום? הרי לא יזרקו על סוריה פצצת אטום, נכון? לא יזרקו, אז בשביל מה הביאו אטום? להאם על מי? על ארצות הברית, שלא תעיזו לדבר. אנחנו כבר מוכנים בשבילכם. דבר ראשון, אטום. תראו איזה פיקחים הרוסים האלה. הביאו פצצות אטום, טילים, הנה אנחנו פה מוכנים למלחמה. אתם רוצים להביא חיילים אמריקאים? בבקשה, בואו נתחיל מלחמה. זה דבר ראשון. השתיקו אותם בשנייה. את האובמה המדומיין הזה וחבריו. מה הדבר שני? הנחיתו שם אלפים של חיילים, ג'יפים, טנקים, מה שאתה רק רוצה. אבל זה לא רק זה, הביאו את סין גם, אלפי חיילים סינים. הם עושים שם תיאור מדהים, הם זורקים טילים, פצצות, הורגים שם מאות, אם לא אלפים כל יום, אף אחד בעולם לא מצייץ. סגור הכל, אין תקשורת, אין שום דבר, מרססים שם את כולם. יורים עליהם מהיבשה, טילים, אחד אחרי השני, לא אכפת להם, ימותו 100 ילדים, נשים, לא מעניין אותם כלום. עכשיו, מה אתם חושבים יקרה? מה יקרה שם? נגיד שיגמרו, יארגו את כל אלה, דאש וכל אל-קאידה ואת המתנגדים של אסד, יארגו את כולם. מה יקרה? מה, הם יעזבו את זה? סוריה? הם כבר שם. סוריה שלהם, יחד עם איראן. עיראק שלהם, בשנייה יכבשו את ירדן בשתי דקות. ירדן יכולה להתמודד איתם בכלל? בשנייה הם יכבשו את ירדן. יכבשו את ערב הסעודית, שם כל הנפט. העין שלהם על ערב הסעודית. ערב הסעודית הורידו את הנפט מ-120 דולר ל-40, ל-45. כל יום הרוסים מפסידים עשרות מיליארדי דולרים, כי הייצוא מספר אחד שלהם זה נפט. הרוסים מפסידים, מה אתם חושבים הם באו למזרח התיכון? אמרו, הסעודים חונקים אותנו, גומרים אותנו. קראו כאן כמה דברים, רואים את יד השם. אובמה המטופש המדומיין הזה, שלא היה נשיא גרוע יותר ממנו בהיסטוריה של העולם, לא רק באמריקה, בכל העולם. שחרר לאיראן מאות מיליארדי דולרים שהיו מוקפאים פה עוד מתקופת בוש, שאסרו להם את כל המאות מיליארדים של דולרים פה בבנקים אמריקאי. איך שהם קיבלו את הכסף, הם קיבלו כוח אדיר, מיד שלחו את כל הכסף לטרוריסטים, לטרור, למה שאתם רק רוצים. הקימו את רוסיה חזרה, את סוריה על הרגליים. עכשיו שימו לב מה יקרה. אחד מההתפתחויות האלה יכולות לקרות. קודם כל אלה, ה-ISIS, לא חסר מוסלמים באוזבקיסטן, ברוסיה, במקומות האלה. הם יכולים לעשות להם איזה פיגוע במוסקווה, להרוג להם 1,000 איש. זה לא אנשים שאכפת להם, הם יהרגו בלי חשבון, אלפים. רק אם הם רק יצליחו, הכל עם השם ירצה. אם יעשו לך איזה פיגוע באיזה מקום של תיאטרון או משהו ברוסיה, הרגו להם 300-400, נגמר הסיפור. מי יודע לאן זה יגיע עם הפוטין הזה? אי אפשר לדעת מה יהיה. או שבסוף, עכשיו יקום פה למשל דונלד טראמפ. גם כן חמום מוח. לא פחות מפוטין. הוא יגיד להם, ראה, היה מדובר שאתם הורגים את דאש ויוצאים. מה זה פה? אתם כבר חצי שנה כובשים את זה, כובשים את פה, משתלטים על שדות נפט. תצאו משם, אם לא תתחיל מלחמה. מה, אתם כובשים את המזרח התיכון? מה, 100 שנה של דיפלומטיה אמריקאית והשקעות של מאות מיליארדי דולרים במזרח התיכון, בתוך חצי שנה הכל הלך להזזל? הוא לא יסכים בחיים כזה דבר. הנה לך מלחמת עולם שלישית. הכל זה בעניינים של רגעים, זה יכול להיות. זה יכול להיות בעניינים של, אתה לא יכול לדעת מה נקס. פתאום אלה דאש ישחררו נשק כימי. יכולים לשחרר לך עכשיו איזה פצצה כימית, להרוג לך אלפים באיזה גז מסוים. אתה לא יכול לדעת. לא, אנחנו כל שנייה יושבים, אני אומר לכם, על סיר שעומד להתפוצץ כל רגע. לכן אני אומר לכם, רבותיי, בוא לא נהיה מדומיינים. אי אפשר כבר להתכחש למציאות. אי אפשר. לפני, אני כבר 21 שנה מדבר. אני התחלתי לדבר בדברים האלו כבר לפני 21 שנה. אבל אז לא היינו קרובים אפילו אחוז ממה שהיום. גם אז זה כבר היה רואים את זה, ראו את מלחמת סדאם חוסיין, איראן עיראק, כל מה שראו אז בעולם, אבל זה לא היה כלום לעומת היום. היום זה כבר, היום כל חילוני מצוי כבר יודע שהסוף מתקרב. תסתכלו את התגובות בפייסבוק, תראו מה אנשים כותבים. אין ספק שאנחנו לקראת קרב גורלי, הסוף מתקרב, end of days. חייבים לעשות תשובה אמיתית, השם שולח נציגים שיעוררו את העם, שולח כל מיני מקרים יוצא דופן, כמו המוות קליני הזה, שיעוררו את העם,
נתן לנו כוח דרך למדיה להחזיר הרבה אנשים, חילקנו 100,000 דיסקים. אחד הדברים הכי יפים שקרו, כל יום אני מקבל אנשים שקיבלו דיסקים והעבירו לאחרים ושומעים את זה יום ולילה. נפלא, אבל זה לא מספיק. עכשיו אנחנו מחכים בעזרת השם, רצינו לחלק מיליון. לא יודע כבר אם נספיק. בקצב המאורעות ומה שהוא אמר, אם הדברים שלא יתגשמו בחודשים הקרובים לא נספיק. צריך לאסוף רבע מיליון דולר בשביל זה, זה לא פשוט. אני לא יודע אם נספיק לחלק את המיליון דיסקים. התחלנו לאסוף כסף, אוספים, נראה מה יהיה. אם נספיק או לא, רק השם יודע. יהיה רצון בעזרת השם שכל עם ישראל יבין מה בטוב, מי בטוב, מי בלא טוב, השם ירחם. העיקר, אמרתי, אם צריכים לחזור בתשובה מפחד, עדיף מי לא לחזור בתשובה בכלל. מי שחוזר בתשובה מפחד, ניצל לחלוטין. נכון שזה לא מדרגה גבוהה כמו שאחד שחזר מאהבת השם, נכון, זה כולם מודים, אין על זה עוררין, כולל אנוכי. אבל המציאות מראה שעל כל 100 איש, אולי אחד, מקסימום שניים חוזרים בתשובה מאהבה. מקסימום שניים, אני מדבר עם 20 שנה ניסיון. רוב האנשים עד שהחרב לא נוגעת, לא מרגישים את הקור של הלהב על הצוואר, לא מתעוררים. כמה אנשים מעשנים באים לרופא ואומר להם, מצבך לא טוב, תפסיק לעשן, תראה, אתה משתעל, אתה לא עולה מדרגות, עד שבסוף אומר לו, נשאר לך 3 חודשים לחיות או שאתה מת, אלא אם כן אתה עכשיו עושה איזה שינוי דרסטי, גם לא תמיד מפסיקים. אבל יש כבר אנשים אומרים, טוב, אין לי ברירה, מה, אני לא רוצה למות, אני צעיר, מה, בין 50 אני אמות, 30-40 שנה אני מעשן, אז הזעזוע הציל את חייו. הריאות לאט רעת מתנקות, מתחדש שם התאים, והבן אדם איכשהו חי עוד 20-30 שנה בזכות שהרופא הפחיד אותו. וזה אין מה לעשות, זה חלק מהתורה. אמרתי לכם, התורה מלאה בדברים מפחידים, נקודה. You like it, fine. You don't like it, אין לך ברירה. התורה מלאה, הרב עובדיה זצ"ל, נסיים בדבר טוב. הרב עובדיה עליו השלום, שעכשיו ההזכרה שלו מגיעה עוד שבוע, יום חמישי הזה עושים פה כנס פה ב-71, הזכרה לרב עובדיה, יהיו כל מיני רבנים שמדברים, אם אני זוכר זה ג' בחשוון, שזה עכשיו ראש חודש, יום רביעי זה ראש חודש, ההזכרה שלו זה ביום שישי. תשמעו טוב, ראיתי ביומן שכתב המשמש של הרב עובדיה, הרב אליהו שטרית, שלמד איתו מעל 20 שנה, יום יום כמה שעות כל יום, הוא זה שכתב הרבה מהספרים שלו, בכתב ידו, הוא אמר שמה שהרב עובדיה היה בעל קורא, זה הרבה לא יודעים, הוא היה קורא בתורה 50 שנה, מאה שהוא היה ילד קטן, גיל בר מצווה, 50 שנה, כל עוד היה לו כוח לעמוד, צריך לעמוד איזה חצי שעה, שעה, זה לא קשה, לא קל, הוא היה קורא בתורה, הוא ידע את כל התורה בעל פה, אז הוא קרא בתורה. מכירים את הבדיחה שאחד שאל אותו, כבוד הרב, אומרים עליך שאתה יודע את כל התורה, אמר לו, אל תגזים, רק חצי. אמר לו, איזה חצי? אמר לו, איזה שאתה רוצה. כן? אז הרב עובדיה הוא אחד שקורא בתורה 50 שנה וכזה תלמיד חכם עצום, ממילא היה יודע את כל התורה, כל פסוק ופסוק, כן? אני מכיר ילדים בארץ בגיל 11 כבר ידעו את כל התורה. בגיל לך, במו עיניי, ראיתי אחד מדקלם לי פרשה שלמה, רק טעות אחת הייתה לו, במילה אחת. פרשה שלמה, ילד בן 11. שומעים? הם לומדים את זה בעל פה, מגיל קטן. גיר שדה ינקותה, גיל הקטן, זה נהיה רך, הכל נספג בו. ככה חזל אומרים. אז הרב עובדיה 3 פעמים בשנה שהיה קורא בפרשת השבוע, היה מגיע לקטע בתורה, היה מתחיל לפקוט. קורא ובוכה, לעיני כל הקהל, מאות אנשים. מה הם 3 הקטעים שהרב עובדיה היה בוכה בהם? אחד היה מגיע לדברי תוכחה שבפרשת בחוקותיי, ששם כתוב 49 כללות ועונשים נוראים, שהוא היה קורא את זה, היו יורדים לו דמעות והיה משתנק מבכי. שהיה מגיע לפרשת כי תבוא, גם כן כל הכללות שם, 98 כללות, גם כן קרא אותם, היה בוכה את כל הקטע הזה שהיה קורא אותו ובוכה. ופעם שלישית הוא היה בוכה כשהיה מגיע לסיפור של יוסף ואחיו. שיוסף היה במצרים והוא שלח את האחים להביא את בנימין, השאיר את שמעון ערבון, ושהם באו ליעקב אבינו
אמרו לו, אני אחראי, תביא לי את בנימין, אם לא תהרוג את בני יהודה, אומר לו. אומר, מה יעזור לי עכשיו? תיקח את בנימין, אני אהרוג את בנך. הבן שלך זה הנכד שלי, מה זה יעזור לי עכשיו? אומר, אין ברירה, המלך של מצרים, השר האוצר שם, הוא ביקש שנביא את אחיו הצעיר של, של זה ש... אומר, לא, אומר להם, יעקב אמר להם, את יוסף שקלתי. בגיל 17, הבן האהוב שלו נעלם. עכשיו את שמעון איבדתי, שמעון גם במצרים נשאר. הרבון לקחו אותו במאסר. גם את בנימין תיקחו לי והורדתם אותי שאולה כבר. עליי היו כולנה. זהו, גמרתם לי את החיים. אז שהרב עובדיה קורא את הקטע הזה, הוא היה מרגיש את הכאב של יעקב אבינו. חש אותו בעצמותיו, היה בוכה. ויעקב אבינו, עליו השלום, כמה כשברוך הוא אהב אותו. קרא את שמו ישראל. עם ישראל יצא ממנו 12 שבטים קדושים. לא יקרא שמך עוד יעקב אלא ישראל. כמה פסוקים, כשברוך הוא אמר לו, אני אשמור עליך, אני אתן לך כל מה שצריך, אני אגן עליך, אני אתן לך בגד ללבוש ואוכל לאכול וכו'. ואיזה חיים היה ליעקב אבינו? אם לנו היה חיים קשים כמו של יעקב, היינו הורגים את עצמנו מזמן. מזמן היינו הורגים את עצמנו. כמה אנשים יכולים להתאושש מזה שגויים לקחו את הבת שלהם ילדה ואנסו אותה? תגידו לי אתם. אם עכשיו לא עלינו איזה אחד בארץ, הבת שלו הלכה לאיזה מקום ותפסו אותה שני ישמעאלים ואנסו אותה. הוא יכול להתאושש מזה? אני שואל אתכם. רוב הסיכויים ימות או מהתקף לב או משברון לב, או ייקח כדורים כל החיים שלו ויהיה מובטל והלך לו החיים. נכון? קשה להתאושש מכזה דבר. זה יותר גרוע לפעמים מגזר דין מוות. לפעמים בן אדם אומר, אתה יודע מה, אם היו הורגים אותה, לפחות הלכה לגן עדן... אבל רק מהמחשבה שהאימך שימם האלה עשו לילדה, עינו אותה וכו', מה שעשו לדינה, כמו שמתואר בתורה, אז זה חורבן אחד. דבר שני, בנו האהוב יוסף, בנו מרחל, שהוא עבד עבורה 7 שנים וכמה איסורים, בשביל, בסוף נולד לו יוסף, נעלם בגיל 17. לא עולה, מחפשים אותו עכשיו בגוגל או בפייסבוק, מישהו ראה את יוסף בן יעקב, הלך, חיה, התראה טרפה אותו, הביאו לו דם. עכשיו, גם שמעון הלך, רעב בארץ, עשיו אחיו בא אליו עם 400 איש להורגו. כמה צרות. מה בסוף? הוא עומד מול פרעה, אומר לו, חיי, היו קשים מאוד. אם יעקב אמר שהחיים שלו היה קשים, זה היה לא קשים, היה סופר קשים. זה לא פשוט. עכשיו גם בנימין רוצים לקחת. רק בסוף ימיו הייתה לו עדנה. והקשבח הוא אמר לו, לא מספיק הצדיקים מחכה להם עולם הבא, רוצים לשבת בשלווה, מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף. זאת אומרת, הקשבח הוא הלחיץ אותו אישית לוחצת. לא, היה לו רגע מנוחה. אני אומר לכם, רבותיי, תשמעו טוב, יש הרבה אנשים, שאני לא יכול להגיד את שמם, מאוד מפורסמים בארץ ובעולם, שבשנה האחרונה יצרו איתי קשר. אני מאוד דיסקרטי, אני לא חלילה, אם אני גם מספר סיפורים, אני משנה קצת פרטים וזה, כשלא ידעו על מי אני מדבר. משתדל בדרך כלל, לא תמיד מצליח, אבל משתדל שלא ידעו על מי. וגם יש הרבה דברים שאני לא יכול לספר, כי מיד ידעו מי זה. אם אני אגיד לכם איזה אנשים מתחילים עכשיו לחזור בתשובה מהמפורסמים ביותר בתולדותינו שבדור הזה, אנשים מאוד מפורסמים, אם זה זמרת ואם זה זמר ואם זה ספורטאי מאוד מפורסם, אחד מהמפורסמים ביותר שיש לנו, וכל מיני אנשים ואנשים מתוך הממשלה, אחד מהאנשים הכי חזקים בממשלה יצר איתי קשר. אני אומר לכם, זה לא יאומן כי סופר. וקבענו להיפגש, אני בעזרת השם יהיה בדצמבר בארץ, אם יהיה לאן ללכת בקצב הזה לצערי הרב. וקבענו שניפגש ובעזרת השם נעשה דברים. אמרתי לו, תעזור עם הקשרים שלך והכוח שיש לך בארץ, חייבים להציל כמה שיותר מסכנים פה בארץ הזאת. לעשות איזה שם, מי יודע, אולי אני פתאום אמצא את עצמי מעורב עם הפוליטיקאים האלה. לא אכפת לי לעשות כל מה שרק אפשר כדי שנציל עוד כמה שרק אפשר. עוד 1,000, עוד 5,000, עוד 10,000, שווה. שווה, מה? אין, זה לא עכשיו זמן, אין זמן להתפנק עכשיו. נראה לאן השם יוליך אותי, אני לא יודע, אבל בינתיים,
המצב הוא, אי אפשר להיות שעננים. באמת, כל אחד יעשה תשובה אמיתית, כי ברגע שישמעו את שופרו של משיח, כבר יהיה מאוחר לרוץ לישיבות ולרוץ לתת צדקה. כל אדם שיושב על מיליונים או מאות אלפים, ויש לו הרבה כסף ונדלן, ולא חסר כאלה יהודים וישראלים כאלה, למה אתה מחכה? שפתאום הכסף שלך יהפוך לחול? שלא יהיה לו כבר ערך, שיהיה אחרי הגאולה, המעדנים יהיו מצויים כאפר, אבל עד הגאולה לא יהיה שום ערך לכלום. כלום. אנשים ינחמו בשיניים לשרוד. מה עכשיו יהיה לך מכונית? זה, מה זה יעזור? תנצלו את הכסף הזה לתמוך בדיסקים. הדיסקים זה מכשיר מספר אחד להחזרה בתשובה בעולם. אין יותר טוב מזה. יש פייסבוק, זה חזק מאוד, אנחנו עושים בזה עבודה קדושה. עכשיו פתחנו פייסבוק יהודי, זלז, זה לזה. יש לי כבר שם דף, הוא גודל מיום ליום. אין הגבלות. פרסום בחינם לכל אנשי הדף. כל מי שכבר נמצא בסושיאל מדיה, במדיה חברתית, לפחות שיכנס אלינו. Z-L-A-Z. זלז, בשנייה אתה מכניס את זה. תכניס את החבר'ה שלך לזה, יש לך 1,000 איש בדף, שמת משהו, כל 1,000 מקבלים, אתה לא צריך לשלם כסף. בלי הגבלה, בלי תמונות של תועבה ובלי כל השקר הזה שיש שם בפייסבוק הזה, כן? אז אני אומר לכם, פייסבוק זה כלי חזק, יוטיוב זה חזק מאוד, הכל חזק, כל המדיה, הדיסקים הכי חזק. בגלל שנותנים לבן אדם דיסק עם 30 שעות הרצאות, זה סוף פסוק. הוא מכניס את זה במכונית, הוא מקושר כל השבוע מהבוקר עד הערב, נסגר הסיפור, דיסק מספר אחד במיוחד. יש שם תורה ומדע, יש שם שבת, הכנה לחיי הנצח, כל הלכות התשובה, זה דיסק אגדה. אשראי שבאתי לעולם רק בשביל הדיסק הזה. דיסק מספר אחד והדיסק מסילת ישרים, גם חזק מאוד. אנשים שלא האמינו אם יש בורא לעולם או לא, נקלע אליהם הדיסק הזה ליד, מסילת ישרים, הפך להם את כל החיים, בלי סמינר, בלי הוכחות, רק מהמוסר של מסילת ישרים, גויים. כדאי להשקיע בזה, זה פרוטות, זה גרושים, זה דולר פה, זה חצי דולר בארץ, זה פרוטות. כדאי להשקיע בזה. במה משקיעים אנשים? בונים בתי כנסת של 10-20 מיליון דולר. למה צריכים? יש אלפי בתי כנסת חצי ריקים. משקיעים בספרי תורה, הכנסת ספר תורה כל שבוע. עוד 50,000 דולר, הכל הולך למחסנים. במה משקיעים? בבתי חולים. מה אתה משקיע בבית חולים? חצי מהחולים שם מחבלים. מה, ערבי ארץ ישראל הם נאמנים? לא ראית מה עשו עכשיו ביפו והפגנות בכל הארץ? הם נאמנים? הם אומרים לך בפנים, יבוא יום ונשחט אתכם, מה? תדעו לכם, אני קורא לכל הישראלים, כל מי שיש לו שכל בקודקודו, לא ייכנס לחנות של אף מחבל. לא יקנה ממנו לא סמבוסק ולא פיצה, גם אם אתה לא מקפיד בכשרות. הגיע הזמן שתתעורר. אבל אם אתה מחליט להמשיך לאכול לא כשר, אל תיכנס לחנות של המחבלים הכפויי טובה האלה. הוצאנו אותם מהידיים של המצרים, הארורים שהיו אונסים אותם יום ולילה, נתנו להם תעודת זהות, נתנו להם וילות בגליל, נתנו להם הכל, הם לא צריכים לשרת במדינה כלום, לא צבא, לא כלום, כמעט לא מיסים, לא משלמים כלום, חיים חיי, בשוויץ הם לא היו חיים כאלה חיים, חנויות, עסקים, מגלגלים מיליארדים, הגיעו יושבים בכנסת, בכל אוניברסיטה הם יושבים ומלמדים ולומדים, יושבים בבתי משפט, זכויות שאין להם באף מדינה ערבית, ומה קיבלנו מהם? סכינים בגב. יש אמונה בהם בכלל, באויב האכזר הזה? הזוהר אמר, אין אמונה בהם. הם האויב הכי אכזר שהיה לנו בהיסטוריה, כולל אלה שנולדו בארץ. כל אלה שאומרים לך, אני אוהב יהודים. זה לא נכון, זה הכל שקרים. אתה תראה בסוף שחס וחלילה ביום שהם השתלטו לנו על הארץ, אלה שהיו שכנים שלך וישבת וניגבת אצלם חומוס, עם הסכין של החומוס ישחטו אותך. תתעורר, תפסיקו כבר להיות יפה נפש, ליברלים. אין מציאות שאתה תאכיל את האויבים שלך שאומרים לך בפנים, נשחט אותך ואת הילדים שלך. אתה רוצה לעשות את זה, תביא על כולנו שואה. אחר כך יגידו החרדים אשמים. חרדים לא אוכלים אצלם, וגם לא קונים מהם בגדים, כמעט כולם. הם יודעים זה אויב שלנו שמחפש להשמיד אותנו, לא ניתן לו כוח, זה נגד התורה. השמאלנים הם לא ככה, הפוך, הם דווקא אליהם הולכים.
שהם רוצחים ילדים יהודים, מי הולך לנחם אותם בסוכות אבלים? מי? ראיתם מי הולך לחברי כנסת ישראלים? צר לי עליך אחמד, שבנך סעיד נאלץ להקריב את חייו נגד הכיבוש. איזה כיבוש, טיפש. בית מקדש ראשון, בית מקדש שני, אלפי שנה של התיישבות יהודית בארץ, עוד לפני ששמעו את המילה פלסטיני בכלל. איזה כיבוש, טיפש. מה אתה נותן להם לגיטימציה? הרי אם אני אבוא לאום, יחזיק את הקוראן שלהם, ואני אביא להם ציטוטים מהקוראן, הם יארגו את עצמם מבושות. בקוראן שלהם כתוב שארץ ישראל שייכת לנו. אין מילה שם על ירושלים. להפך, מי שהיה תמה ולא יכול היה להיכנס למכה, שלחו אותו לירושלים. יעני תמה. זאת של היהודים, לך לשם. זה הפוך. ירושלים זה המקום הכי פחות קדוש בשבילם. אין מילה על זה בקוראן. לא רצו להזכיר את המילה ירושלים. פתאום כל העולם קם על ירושלים. מהרסייך ומחרבייך ממך יצאו, לא סתם התורה הזהירה אותנו מזה. רבותיי, אני אומר לכם, עוד פעם, פעם עשירית היום, לא סתם אני חוזר על זה שוב, עד שזה ייקלט, ייצרב חזק, חזק בראש של כל אחד שישמע את ההרצאה הזאת. נגמרו המשחקים, עזוב אותך מהספורט, מהשטויות, מהדברי הבל. עכשיו זה מלחמת הישרדות, ייתכן שהיא האחרונה בהיסטוריה שלנו. היה לנו הרבה מלחמות הישרדות, חלק הרווחנו, חלק הפסדנו, זו המלחמה שעליה או שאנחנו ננצל וזהו, מי שינצל ומי שיקחד, השם ירחם, השם ישירו מה יהיה הסוף שלו. לכן אפשר להציל את עצמנו, תדעו לכם, תשובה אפשר ברגע לעשות. אנא השם חטאתי, אביתי, פשעתי, סלח לי, מחל לי, אני מצטער, לא ידעתי, אני טיפש, אני אביל, כסיל, תעזור לי לחזור לתשובה, שלח לי את הדיסקים המתאימים, שלח לי את הדרשנים המתאימים. כל אחד מה ששורש נשמתו, אחד אוהב רך, אחד אוהב חזק, אחד אוהב מעורב, אחד אוהב דווקא חוכמה, אחד אוהב בשילוב עם מדע, בסדר. אדם לומד איפה שנפשו חפצה, כל עוד זה דברי תורה, דברי אמת, בסדר גמור. אין לאף אחד גם מונופול על זה. כל עוד אנשים מתחזקים אצל זה ואצל זה ואצל זה, מצוין. העיקר, המטרה מקדשת פה את האמצעים. להחזיר בתשובה זה מעל הכל. תדעו לכם, זה הזוהר מפורש, לא משאיר שום ספקות. מי שיחזיר יהודים בתשובה, בעולם הבא הוא במדרגה יותר גדולה מהנביאים הקדושים המושלמים, ככה כתוב בחובות הלבבות, לפני 850 שנה. אחד מגדולי הראשונים, רבנו בחיי. מדרגתו גבוהה, אבל הוא לא מתקרב לציפורן של הנביא. מישהו מהמחזירים בתשובה שנמצאים היום בדור היה יכול לעמוד שנייה לפני הנביא ישעיה או יחזקאל, שהחיה אלפים של מתים, החיה, החזיר אותם לחיים. אם היה עכשיו הנביא יחזקאל, יודעים שהוא מגיע עכשיו לדיזינגוף, מישהו מאיתנו היה מופיע מהבושה? מי היה מופיע נגד לעמוד ליד הנביא יחזקאל? שהשם דיבר איתו והחיה את כל העצמות ש700 שנה היו בשמש, התפרקו להפקה כבר. החיה אותם לחיים, חזון העצמות היבשות. מי היה מעיז לעמוד שם? אומר לך רבנו בחיי, אתה מחזיר בתשובה בין 20, בין 30, בין 40, בין 50, בין 70, לא משנה מה. שבאמת במידות אתה לא מתקרב בכלל אליו. לא בחוכמה, ולא בקדושה, ולא בעירת שמיים, ולא בשום דבר. אתה עדיף עליו. למה החזרת בתשובה? ולא דווקא החזרת בתשובה בפה שלך או בתורה שלך, בכסף שלך. בכסף שלך. איציק עם הקוקו והגיל נתן אלפי שקלים לדיסקים. פתאום באים אליו, רוצים לשחוט אותו בעולם הבא, על כל העבירות שלו. בא הסנגור, אני מצטער. 1,000 יהודים בעשר שנים האחרונות חזרו בתשובה מהכסף שלו. אסור להגיד את זה מה שאני אומר. אבל אני אומר את זה רק מסיבה אחת, שאנשים יתעוררו כמה כדאי להשקיע בזה. כי אחר כך הבנם יגיד, טוב, אז אני אתן כסף, יישאר רשע. גם זה לא טוב. צריך להיות צדיק, כי צריכים להיות צדיק, בלי חשבונות מה יצא לי מזה. אבל מציאות, אם אתה רשע, לפחות תשקיע כסף בתשובה. לפחות ביום הדין, יהיה לך מה, יבוא העורך דין שלך בשמיים, יגיד, רגע, רגע, נכון חילל שבת, נכון, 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 הכל נכון, אבל תראה, אתה רואה את הרב הזה, ממי הוא נהיה בעל תשובה? מדיס כך וכך, מי ממנו אותו? איציק הזה משנקין, שלח 1,000 שקלים. זה ההוא מאפולה, זה מבת ים, ההוא מאלת. הם שלחו כספים מהמעשרות שלהם.
ומהכספים האלה חזר ההוא וההוא, וזה תראה אותו, וזה רב, וזה דיין. איך אלה חזרו בתשובה? אני תמיד אוהב לספר את הסיפור שנתן לי איזה גרוזיני אחד צ'ק, $1,500 פה, שהוצאתי את הסרט שלי הראשון בהיסטוריה של עם ישראל, שנקרא אינפורמציה אלוקית, לפני 17 שנה. לא היה סרטים בעם ישראל, אף אחד לא ידע מה זה סרטים להחזרה בתשובה, היה רק על הטוטפ. ואז יובל עובדיה, שהוא היה במאי לשעבר בהוליווד, עשה סרטי טיפשות, פתאום חזר בתשובה, בא אצלי בהרצאה במנהטן, בלילה אחד, אחרי ההרצאה הוא ועוד אחד, שניים היחידים מ-30-40 חבר'ה שהיו שם, שחזרו במקום בתשובה. כי היה בו מידת האמת, סיפר לי שסבא שלו עיוור והיה צדיק ותמיד אומר לו פסוקים. הבאתי אותו אליי לשבת, נגמר הסיפור, חזר בתשובה. נסעתי לארץ, עשיתי סרט אצל ההורים שלו ברמת גן, הוא צילם את זה במצלמה ביתית, תראו איזה איכות צילום על הפנים. לפני 17 שנה, מי חלם שיצא מזה סרט, שעשינו בו עשרות אלפים של עותקים, שרקנו את זה בכל הארץ, קלטות טייפ. אחד פה בקווינס נתן לי, אמר לי אני רוצה להתחיל. תרומה ראשונה, היה עולה דולר כל אחד, קלטת וידאו, עם הקופסה, עם הנייר צלופן, זמנתי את זה פה מניו ג'רזי, מלייקווד, נתן לי אחד צ'ק, במקום, 1,500 קלטות טייפ, אחד מהם נתתי לבן אדם, 23 יהודים חזרו בתשובה עד לרגע זה, וממשיכים להביא ילדים, 3 משפחות וההורים, 4 משפחות, מהדולר הזה שטייל, מהיד של זה, אחד מהם מחזיר בתשובה גדול עכשיו בארץ, הוא אחראי על כל מערך הדיסקים שלי, הוא ואשתו. זאת אומרת, כבר אלפים חזרו בתשובה מהדולר של הגרוזיני הזה. לא סיפורים אני מספר לכם. 100% ככה היה. הבן אדם הזה אפילו עוד הוא לא יודע, אני אפילו לא יודע איפה להשיג אותה, אני חושב שהוא עשה עלייה לארץ בינתיים מאז. הוא אפילו לא יודע איזה מלך הוא בעולם הבא. הוא אמנם בעל תשובה, אבל לא מהמחמירים, לא נכנס לישיבה ועזב הכל, נשאר על הצד המודרני. הוא יגיע לשמיים, רועד, שבת שמר בדיל ויעבור, כשרות בדיל ויעבור, תורה בדיל ויעבור, צניעות מי יודע, השם רק יודע, טוב, הוא רועד. פתאום שרים לו, סור שערים ראשיכם. מה? אדון דיוויד הגיע, דוד. מה, זה בשבילי? בטח בשבילך. 20,000 יהודים הצלת לקדוש ברוך הוא. אני? מתי הצלתי 20,000 יהודים? אתה זוכר שנתת צ'ק במקום בלי איסוס? בוא תראה מה יצא מזה. יש מלך יותר מזה, אני שואל אתכם. סיפר הרב עובדיה, הרב שיטרית מביא בספר שהוא כתב, שיש לו שכן אחד, איזה רב אחד שכן, לא זוכר כרגע את שמו, בן שושן, זה השם שלו, בן שושן, הרב בן שושן. יום אחד הנכד של הרב עובדיה מגיע באוטובוס של ההסעות מהישיבה, והאוטובוס סגר את הדלת והחולצה של הילד נתפסה בדלת. והאוטובוס התחיל לנסוע, ילד קטן. והילד נגרר עם האוטובוס והשכן הזה בן שושן ראה את זה, והוא בדיוק יצא מהדירה שלו לרחוב, הוא רץ ככה, צעק, עצר את הנהג אוטובוס, ואמר, עצור, עצור, והנהג עצר, וככה חייו של הנכד של הרב עובדיה ניצלו. הוא אומר, הרב שיטרית, שהיה משמשו של הרב עובדיה, הוא אומר, כל פעם שהרב עובדיה ראה אותו, היא רעיפה עליו בלי סוף ברכות. והיא רחו, כמה הוא אהב את היהודי הזה. למה? הציל את הנכד שלו. תארו לכם אחד שיציל את הבן של הקדוש ברוך הוא, יותר טוב מנכד בן. אבל לא יציל רק את הגוף. אם הילד הזה חלילה נפטר, היה הולך לגן עדן. לא סוף העולם. אבל הציל נשמה עבודה מגעיני גיהנום לנצח נצחים בעולם הבא, ושימח את הקדוש ברוך הוא שהציל את בניו. יש דבר יותר מזה? אין גם עצה אחרת. זה הקיצור דרך הכי קצר שיש. רושמים צ'ק ומשקיעים וגם מחלקים, לוקחים, מזמינים, מחלקים. מה יש? מה יש? במקום לבזבז כסף על שטויות, משלמים להופעה של איזה תמי אחד שבא לארץ ונשאר בפארק, משלמים $1,000 לכרטיס. מה אתה משלם? הרי יש אותו ביוטיוב בלי סוף, בחינם. מה ראית בהופעה בחום, כמו סרדין שלא ראית במסך? זה לא אותו דבר?
מה ההבדל? הלכת בזבזת $1,000, עמדת 3 שעות בתור לקנות כרטיס, פקקים, עד שאתה נכנס, עד שאתה יוצא, לחות, חום, עצבים, דחיפות, סאונד על הפנים. ומה בסוף? $1,000 שילמת, וב-$1,000 היית מציל 40 נפשות, חביבי. נכון? נכון או לא? זה ביזנס, חביבי. למה אתה משקיע מניות כושלות? תשקיע בטוב ביותר. אין יותר טוב מהדיסקים, נקודה. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.